לפי דרכו של מרן הרב קוק, זכר צדיק לברכה, לחבר הלכה והאגדה. נתחיל באגדה, נסיים באגדה, ובאמצע התוכן של הסנדוויץ' יהיה דיון הלכתי מעמיק בחזקת הגוף. הרב מציע פ"ו עמוד א', הרב כהנא, אשתי לי רב חמה ברברתי לחסה, כך סיפר לי רב חמה, רבא בר נחמני הוא רבא של כל הש"ס, רבא חברו של רב חיסדא, הרבם של אבא אל רבא. רבא בר נחמני אגב שמד ענך נפשי, כלומר אגב רדיפות הגויים, הגזרות, נהרג. איך הוא נהרג? אז מספר את הגמרא, מספר רב חמה, אנחנו בקורצה בימלכה, הלשינו עליו בבית המלך, את הלשון הרע לבית המלך, אמרו, יקחת גבר ביהודה, יש אדם אחד, אדם גדול אחד, בין היהודים, ומבטל פריסה רב לגבר מישראל, ימחה בקייטה ויפה בסיטווה, מקרגה דמלכה. שני חודשים בשנה, אחד באביב ואחד בסתיו, הוא מבטל מהמס של המלך, המלך הפרסי, אלפי גברים מישראל, למה? כי במקום לעסוק במלכתם, ואז הם משלמים מס, הם הולכים ללמוד תורה, בחודשיים האלה המלך לא מקבל כסף, אז המס יורד, אז שמע המלך את הדבר הזה, את הלשון הרע הזאת, שאלו פריסטי קדם מלכה בתרי ולהשכחי, שלחו שליחים של המלך אחרי רבא, לחפש אותו ולתפוס אותו כדי למנוע ממנו לעשות את זה, ולא מצאו אותו. הגמרא מספרת שרבא נודע לו שהמלך חודף אחריו כיוון שהוא פוגע במס המלך, ערק ברח ואזיל אדם, אבל הלך עכשיו בשדה באיזשהו מקום, הרי עדיף הגיר את דיקלה וכגב, אז ישב על איזה דקל, על ענף של דקל, והיה לומד תורה בשדה, כי רדפו אחריו, זה מתחבא מפני המלכות. עכשיו האגדה עוזבת את התמונה כאן בעולם הזה ועוברת לשמיים, ומספרת לנו סיפור מקביל שקורה בשמיים באותה שעה, כמיף לגי ומטיף תדריקיה עם בערת קודם בשיער לבן. תמה, עם שיער לבן קודמת לבערת או למדו, ברקיע למדו או מסכת נגעים, משנה, או מסכת נזיר, משנה וגמרה, ישבו ולמדו, תלמוד בבלי, תלמוד ירושלמי, ותוך כדי הלימוד שלהם עסקו במשנה בנגעים, האם, מה קורה כשצרד, כששיער לבן קודם לבערת, אז אנחנו יודעים, אם שיער לבן קודם לבערת, זה פסוקים ראשים בתורה, הנגע טהור, ואם בערת קודם את השיער לבן, והשיער לבן התוצאה של הבערת, תמה, נחלקו, מה קורה בספק? כלומר, שבא אדם שיש לו גם בערת וגם שיער לבן, אבל הוא לא יודע מה היה קודם. הבערת צמחה קודם או שיער, צמח קודם ורק אחר כך הבערת, ולכן הוא מסופק אם הוא תמה. אותה אור. אז בשמיים לומדים תורה, לומדים סוגיה כזאת בנגעים. טוב, אנחנו תכף נשאל, סוגיה כזאת צדדית, ביזארית, שספק, כאילו זה מה שקודש ברוך הוא לעשות בשמיים. כן, מה, יש כמה נושאים חשובים. אני אומר, בקריצה, המהפכה המשפטית, אני יודע, כן, דברים כאלה גדולים, צריכים לעסוק, לספק נגע, נגע לבן, נגע, מה יש לך בשמיים לדעת? זה הם חושבים, כן? אז מה יש? אז מה דן? אז הקדוש ברוך הוא אומר טהור, כולם מתים לדרכי, אמרי תמה במצב של ספק, הקדוש ברוך הוא אומר ספק טהור, וכל הישיבה, הישיבה של מעלה, אומרים תמה. ואמרי, מה נוכח? מי יכריע בהלכה? מי נמצא שיכול להכריע בהלכה? מחפשים חכם שיכריע. אז אומרים רבא בר נחמני, רבא הוא יכריע בהלכה. למה רבא יכול להכריע? אמר בר נחמני, אני יחיד בנגעים, אני יחיד בעולות. הוא אמר על עצמו, שהוא יחיד, אף אחד לא מגיע למדרגתו בנגעים ועולות. שאלה בנגעים, אז רבא יכול להכריע, אז צריכים לקרוא לו לרבא בר נחמני, כדי שהוא יכריע במחלוקת בשמיים. טוב, אתם יודעים, אם קוראים לאדם להכריע במחלוקת בשמיים, זה לא כל כך נעים. כן, זאת, כדי להביא אותו לשמיים, יש לזה השלכות. אז מה עושים? נו, בואו נראה. שדרו שליחה בתרי, שלחו שליח להביא את רבא בר נחמני. השליח שמביאים להביא אדם מהעולם הזה לשמיים, קוראים לו מלאך המוות. זה השקף הזה בעולם. אז הנה כתוב, נוער מצי מלאך המוות לנקרא ולא יוכל להתקרב אליו, כהגדה על דוד המלך לשבת, פרק שני, מדובר בקבלה סיכפו ומגירסה, כל מלאך התורה אי אפשר היה להתקרב אליו, אז אי אפשר היה לקחת אותו כי הוא למד תורה. בעיה, זאת אומרת, הוא צריך לפתור בעיה בתורה בשמיים, אבל הוא לומד תורה, הוא לא יכול לענות, הכל משונה. הדעה הבחינה של זיקה, דעה בשבי מכאן, נשבה רוח שעשתה נפשה בין הקנים, ורבא נבהל, סבר גונדה דפרשי, הוא חשב גדוד של פרשים, הוא רודף אחריי, אז הוא חשב שזה מה שקורה באותה שעה, אמר תן נחנף שידעו גברה,
ולא יימסר ביד המלכות. אמר ככה בכל, אני מעדיף למות עכשיו, ורק שאני לא יימסר ביד המלכות, ככה הוא אמר. כי אבא קניח הנפשי, אז באמת התקבלה בקשתו, להבין כנראה שהיה פרצה למלאך המוות להיכנס, התקבלה בקשתו, כשנח הנפשי אמר, טהור, טהור, יצא בכל בעבר, אשריך הרחמני שבופך טהור ויצא נשמתך בטהור. ככה מסתיימת האגדה. והמון המון שאלות, האגדה הזאת מעוררת, נתחיל מהסוף, טהור, טהור, על מה הוא אמר טהור, טהור? האם הוא דן באותה סוגיה? אבל לא מסופק ששאלו אותו מן השמיים, סתם אמר טהור, טהור, חזר לעולם, אולי הוא למד במקרה את אותה סוגיה בנגעים שלמדו בשמיים, בנזיר, והוא אמר טהור, טהור, כן, זה מה שקרה שם. בכל אופן, יצא בת קול ואמרה, שלך ברחמני שגופך טהור יצא נשמתך בטהור, ולכאורה הוכרעה על עבר השמיים, למחלוק את הקודש הבריחו ומטיף את הדרכיה, כי הקדוש ברוך הוא שטהור ולא טמא במקרה של ספק, למרות שזה לא מפורט לברירה ברחמני. והמהר"ל שואל, וברגולה, על זה מתמרמרים עוד בשתיים. האחד, איך יהיו חס ושלום חולקים עם קונה מצורה? מה יש להם מטיף את הדרכיה להגיד הקודש ברוך הוא? הרי הוא נותן את התורה, והוא אומר מה טהור, מה טמא, מה מותר ומה אסור, אז מה יש להם להגיד כלפי הקודש הבריחו? מה זה ישיבה? מה הדיון הזה? והאם מצאנו בעוד מקום שיש דיון בהלכה? בין הקודש בוכו למטיף את הרקיע ונושאים אחרים בצענו. אבל בהלכה, זה דבר חד פעמי. כן, יש ויכוח, כן, בשמיים, נושא כזה, נושא אחר. והשני עוד יותר גדול, שיהיו מבין מן לא הוכח ויהיה הדיוט מכריע את רבו. זאת אומרת, מה רב הנחמני הוא יכריע במחלוק את הקדוש בוכו והפמליה של מעלה? ואם היום אומר נגד הקודש בוכו, מה זאת אומרת? ואדם יכול יודע יותר טוב מהקדוש בוכו מה רצונו? אבל ההגדה הזאת היא גם תמורה מצד עצמה, מהרבה בחינות לפני השאלות שהמהר"ל שואל. ובעיקר נשים לב שהיא מסופרת כאילו בשתי זירות, כאילו יש שתי מצלמות שמצלמות, אחת בשמיים ואחת בארץ. סיפור בארץ הוא סיפור שקורה, קרה מדי פעם ליהודים שמחפשים את אחד הגדולי החכמים שהוא עושה בעל המלכות, כי הוא מכיר קהילות בתורה, כן? כאילו הסיפור הזה הוא סיפור משני, הוא לא הסיפור העיקרי, אבל זה מסופר, וככה בסוף רב הרחמנים מת, כי רדפו אחריו. ובמקביל לסיפור בשמיים, שיש מחלוקת בהלכה, וצריכים להכריע מי צודק, הקדוש ברוך הוא, המטיף את דרכי. באופן מקרי, המחלוקת הזאת היא מחלוקת בנגעים, בספק נגעים, ספק שיער, כדמר מהר, תוברת למעלה שיער, וקדוש ברוך הוא אומר, טהור, המטיף את דרכי אומרים, טמא, ולא יודעים להכריע, והם חושבים, נביא את רבא, במקרה רבא גם ברח מהגדוד ששלח המלך אחריו כדי לתפוס אותו, ויושב בשדה, והוא לומד תורה, ורוצים להביא אותו. עכשיו, תקלה, כיוון שהוא לומד תורה, אי אפשר להביא אותו, אז אי אפשר להכריע מחלוקת של השמיים, איך תיפטר התקלה. אז בא הרוח, במקרה, לא במקרה, ורבא טועה לחשוב שיש שם גדוד של המלך שבא לקחת אותו, ולכן הוא אומר, טוב, אני מקבל עצמי למות, העיקר שאתם יתפסו אותי, ומתוך כך אפשר לקחת אותו לשמיים, אבל האם באמת לקחו אותו לשמיים כדי שהוא יענה, או שהוא פשוט אמר כשהוא נפטר טהור טהור, ולא שהוא ענה? מה כתוב? מה הגדה אומרת? ומה הקשר בין שני הסיפורים? מה הקשר בין סיפור ירחי הקלה של רבא ואלימות תורה שהוא מלמד, והבקיאות שלו בנגעים ועלות, והזה שרוטפים אחריו מצד המלך לסיפור שיש בשמיים, שהם חולקים על איזו סוגיה ביזרית בנגעים, צדדית מאוד, איזה ספק, שיער בודן הבערת וכו'. ועוד יש לשאול, כפי שאתם יודעים, מקדמה דנה, אבל יותר מזה מהמקורות האלה, הרי השאלה הזאת היא ספק שיער בודן הבערת, ספק בערת קדמה לשיער, היא משנה בנגעים. חלוק את חכמים ורב יהושע, חכמים מתאמים ורב יהושע מתאר, מה השאלה? אז למה לא אומרים לנו שיש משנה כזאת? נו, אחרי רבים להטות אולי, אחרי אחרת, למה לומדים את המשנה? כאילו רב דן בזה ראשון, לא שמענו מעולם שיש דעה בזה, יותר מזה. הרי הסוגיה של ספק בנגעים מתחברת לסוגיה גדולה בכל השעס כולו, בכל התלמוד כולו, וגם בעולם התאומה והתאר. אבל יסודת החזקות, אנחנו עוסקים בכל חודש, ולכאורה הדרך הכי פשוטה להכריע בסוגיה כזאת היא בדרך החזקה. היינו שאם יש ספק, לפני כן האדם היה טהור ולא היה לו נר, צריך לקחת חזקה ולהכריע שהוא טהור ולפסוק באופן פשוט. מה צריכים לחדש פה דין חזקה? כאילו רק כאן רבא כשהוא אמר טהור הכריע שאז דין הבטר חזקה? בכל מקום אז דין הבטר חזקת הגוף, למה הולכת אחרי חזקה? אז להבין את האגדה הפלאית הזאת, כן, שיש בה שני סיפורים שמתחברים באופן מדהים ומשונה, כן? מותו של רבא באמירתו טהור שמכריע מחלוקת בשמיים לגבי שאלה שקשה מאוד להבין למה דנים בה בשמיים בכלל, כן? ולמה בכלל יש ויכוח בין הקדוש ברוך הוא לטיבת הריקי הזה, מה שננסה לעשות מעכשיו עד חג רבי, בסדר, זה ה... כן, ננסה להבין את זה. הגדה הזאת תהיה תשתית, ומה שיוליך אותנו
שאף על פי שיש סוגיות, מה זאת אף על פי? יש סוגיות מפורשות שעוסקות בזה. סוגיה בכתובות הנה עמוד ב', סוגיה בנזיר, סמכי, כן, בסוף מסכת נזיר ושבעי נזיר, והמשניות, הראשונים, עוסקים בזה ארוכות ואחרונים. אף על פי שכולם עוסקים בזה, כמעט, יש קצת, כמעט אף אחד לא העיר על המשמעות של ההגדה הזאת. ואם יש הגדה שעוסקת בספק נגעים, כולם עוסקים במשנה, מחלוקת רבי יהושע והחכמים, בחזקת הגוף. בחזקת הגוף בין מועילה, כמו לא מועילה וכו'. אבל יש אגדה לפנינו, סיפור. האם האגדה יכולה ללמד אותנו משהו משמעותי על ההלכה? על הגורמים שפועלים בשדה ההלכה. והאם העיון ההלכתי בשאלת ספק נגע, שיער קדם לבארת או בארת קדמה לשיער, יכול ללמד אותנו משהו על מהותה של אגדה ועל השאלה, שהיא באמת שאלה מסקרנת, לפחות. לפי דעתם של חז"ל, על מה מתווכחים בשמיים? איזה נושאים הלכתיים גדולים בשמיים? זאת אומרת, יש נושאים גדולים. אפשר לדון בפיקוח נפש, בשבת, בנושאים הכי כבדים, וכולי, ודנים באיזה שאלה, פסיק דה פסיק דה פסיק, טג דה טג דה טג, בהלכות נגעים, ספק מסוים שקיים בהלכה מסוימת וכולי. מה יש בשאלה הזאת שגורם לוויכוח בשמיים, שצריך בשבילו לקחת את רבה מהעולם הזה לעולם הבא, וכל העולם הזה יפסיד, לא יהיו יותר ירחי קלה. של רבה, זה הסיפור, נכון? כדי שרבה יוכל להכריע בהלכה הזאת. טוב, מכאן נצא לדרך. נקודת המוצא, אנחנו בעצם נדון עכשיו בחזקת הגוף ובספק נגעים וביחס בחזקת הגוף לספק נגעים בעקבות הסוגיות שלנו. בואו נראה מה אנחנו יודעים, מה אנחנו יודעים בתוך הסוגיה. הסוגיה בי"ב עמוד ב', י"ג, ארבע משניות שבהן נחלקו, משנה ו' ט' בפרק א', נחלקו יהושע ורבן גמליאל לגבי שאלות שונות שבהן אישה טוענת לזכותה שמגיעה לכתובה או שהיא קשרה, ורבן גמליאל סליחה, והאיש טוען אחרת, שאלה נשארת לאישה, רבן גמליאל תמיד אומר נאמן, שמאמינים לאישה, ורבי יהושע אומר לא מפי אנו חיים, באופן עקבי בכל המשניות. גורם משותף לכל המשניות שלפנינו הוא חזקת הגוף או חזקת הכשרות של האישה. כלומר, כשהוויכוח הוא על, כשהגמרא אומרת במפורש, כשהוויכוח הוא על השאלה האם נבלה לפני האירוסין או אחרי האירוסין, אומרת הגמרא, אנחנו משתמשים בחזקת הגוף שלה ואומרים שכנראה נבלה אחרי האירוסין, ולכן היא נאמת לפי רבן גמליאל, ורבי יהושע חושב לא, לא נאמנת. לא מאמינים, לא מפי אנו חיים, אלא איזו חזקת שנבלה עד שלא תתארס ויתעתור. אותו דבר לגבי מוכת עץ, וכן כאשר יש ספק, קרוע מדברת, קרוע מעוברת, ויש ספק אם נבלה לקשר או לפסול, רבן גמליאל אומר שהיא נאמנת, היינו שהולכים בתר חזקת הגוף שלה, ורבי יהושע אומר, לא מפי אנו חיים ולא הולכים אחרי חזקת הגוף שלה. כך במשניות שלפנינו, ונראה, לא שמעתי? שאלה איזה חזקה יש במוקד העץ, צריך להשתמש ב... לא נאמרה של חזקה מפורש, שאני אמרה לא דנה בזה. לא מסכים. בסדר, זה לא... נמשיך. הגמרא בדף עיני עמוד ב', כתובות עיני עמוד ב', מעלה את אותה שאלה לגבי מומים שנפלו באישה ולא היו ידועים לפני האירוסים ולפני הנישואים, שני המצבים, ועולה אותה שאלה אם מאמינים לאישה שהמומים קדמו לאירוסים או שהבעל זוכה ואומר לא ידעתי שיש מומים, כנראה המומים האלה נפלו אחרי אירוסים ואחרי הנישואים, המשנה מחלקת בין אירוסים לנישואים. והגמרא שואלת, מיד בעיני עמוד ב', אפשר לפתוח שם בפנים, למה זה לא מחלוקת רבן גמליאל ורבי יהושע? בין אחרי אירוסים ובין אחרי הנישואים, הרי רבן גמליאל מאמין לאישה. ורבי יהושע לא מאמין לאישה. אז צריך להיות שגם אחרי אירוסים וגם אחרי הנישואים, רבן גמליאל יגיד נאמנת, ומאותן סיבות שהוא מאמין לאישה בנבלה או לא נבלה, או בכשרות, הוא יאמין גם כאן, מפני שיש לה אישה חזקה, מפני שהיא נאמנת, לא משנה שאני מנקד בחזקה, אני גמרא דנה בחזקה בעיני המדבט. רבי יהושע, אם הוא לא סומך על חזקת הגוף, לא הולך על חזקת הגוף, אז הוא יגיד שאישה לא נאמנת, ולמה במשנה לכולה על המכורה, אחרי האירוסים, האישה זוכה, סליחה, הבעל זוכה, ואחרי הנישואים האישה זוכה. למה המשנה מחלקת כך? אתה צריך להיות מחלוקת, רבי גמליאל ורבי יהושע, באופן עקבי כמו אצלנו, כן? כמו אצלנו בסוגיות בפרק ראשון. אומרת הגמרא,
מה מילה זה הרדבה? משנה זו לא שנה זו, באמת. משנה, אי אפשר לקרוא את המשנה כצורתה. כן? אלא, או שנקרא את רבן גמליאל, ותמיד האישה, גם אחרי הנישואים, גם אחרי הנישואים, זוכה, היא נאמנת מכוח חזקת הגוף שלה, והדומים נפלו אחרי הנישואים, או שנאמין תמיד לבעל ולא אחרי חזקת הגוף שלה. ואז רב אומר ככה, מה רב לא תאמר ביהושע, לא עזיר ואתה חזקת הגוף הכלל. לא עזיר רבי יהושע ואתה חזקת הגוף, איך הדלת חזקת הממונה, אבל איך הדלת חזקת הממונה, אז יהיה רבי יהושע ואתה חזקת הגוף. כלומר, אומר רב, אבל שלא תאמר, שרבי יהושע שלא הולך אחר חזקת הגוף של האישה, אז הוא בכלל לא סובר שהולכים אחרי חזקת הגוף, ואין לו חזקת הגוף מן התורה בכלל, אלא רבי יהושע לא מכריע על פי חזקת הגוף של האישה לומר שהממים נפלו אחרי הרוסים, מפני שמול חזקת הגוף של האישה יש חזקת ממון של הבעל, הרי היא בעל יוצאים ממנו כסף. ואנחנו הולכים אחרי חזקת ממון, ואף על פי שיש לה חזקת הגוף אומר אהבה, אמרין אנחנו מוצאים מחבור עליו הראיה. חזקת הגוף איננה ראיה, ולכן לא מוצאים ממון על פי חזקת הגוף. אבל בהיעדר חזקת ממון, כלומר, כשיש חזקת הגוף לבד, ואנחנו שואלים אם צריך להכריע ללכת אחרי חזקת הגוף או לא, אז בוודאי שהולכים אחרי חזקת הגוף, כך הרב אומר. וזה לא נחלק רבי יהושע חכמים. וברייתא באה לבסס את דברי רבא, נתניא, שנינו. אם בארץ קודמת לשיער לבן, כן, זה משנה, צריך להגיד תנא. אם בארץ קודמת לשיער לבן, טמא. אם שיער לבן קודם לה בארץ, טהור, ספק. אם אנחנו לא יודעים מה קרה קודם. ושוב לזכור, אם הבארת קודמת, זה סימן של נגע, הלבנת השיער היא תוצאה של הנגע, ואם מופיע שיער לבן, זה סתם שיער הלבנה שצמחה, ואז הבארת אין לה סימן. ספק, מה הדין עם הקרה קודם? איך לא יודעים מה קרה? אומרים חכמים, תמם. ורבי יהושע אומר, כאה, מה היא כאה? מה רבה כאה? טהור. כלומר, רבי יהושע חולק ואומר, טהור, לפי מסקנת הגמרא כאן. טוב, מה כתוב? אז בברייתא עולה, שבאמת רבי יהושע, לכאורה, הולך אחרי חזקת הגוף. איך אנחנו רואים את זה? כי יש ספק האם קרה ככה או קרה ככה, וכיוון שהיהודי הזה בא לשאול אותנו, פשוט הדברים, בא לשאול אותנו כשהוא טהור, אז אנחנו הולכים אחרי חזקת הגוף שלו ואומרים שהוא טהור. כן, הרי לפני כן לא היה לו נגע. אז רבי יהושע הולך אחרי החזקה, מכאן ראיה שרבי יהושע הולך אחרי חזקת הגוף כשאין חזקת ממון. הסיבה שבמחלוקת שלו עם רבן גמליאל במשנה בפרק שביעי, וכן במשנות בפרק ראשון הראשונות לפחות, שהוא לא הולך אחרי חזקת הגוף, היא שיש שם חזקת ממון. חזקת הגוף היא לא סיבה להוציא ממון. אבל כשחזקת הגוף לא צריכה להוציא ממון, ודאי שהיא תקפה לפי רבי יהושע. ככה עולה מן הדברים כאן. עכשיו נדון במה שנמצא כאן, חלק אני שואל את השאלות באופן מופשט, חלק שאל הרבה נתם. חלק אנחנו מוסיפים מה שרבנו תם שאל, ואחר כך כל הראשונים דנים, כן, בסוגיה כאן, אבל הדברים ניכרים עליהם, לא כל השאלות שיש לי שואל, אני שואל רק שאלות שמתמקדות בחזקת הגוף. שאלה שאני לא שואל, דיברנו על השיעור היומי, היא מה שרבא אומר כאן, איך הוא מתרץ את הקושייה, הרי זה לא קשור לקושייה שנשאלה. הרי הגמרא שאלה שהמשנה צריכה להיות או לפי רבן גמליאל, או לפי רבי יהושע, בין באירוסין, בין בנישואין, ולא לחלק בין אירוסין ונישואין, והמשנה לא חילקה בין רבן גמליאל ורבי יהושע, ובצד שני חילקה בין אירוסין ונישואין, וזה הוא לא עונה. שאלה מה תפקיד הדברים של רבא בתוך המהלך של הגמרא, אז זה מי שלא ראה, יש משנה מקובצת בשם הבאה והריטבה, אבל לא, זה לא נדבר. אבל נתמונן בטענה של רבא, בטענות של רבא כשלעצמו. דבר ראשון, רבא הרי רוצה להוכיח שרבי יהושע הולך אחרי חזקת הגוף, כשאין חזקת ממון. והוא מביא משנה שבה רבי יהושע אכן מקל, מתאר, והוא טוען שזה משום חזקת הגוף, אבל הרי חכמים החולקים עליו מטמאים שם. אז מה קורה כאן? זאת אומרת, אם באת לטעון שרבי יהושע מודה לחכמים במקום שאין חזקת ממון, שהולכים אחרי חזקת הגוף, איך תביא ראיה מהמשנה שבה חכמים בעצמם מטמאים? שתיים, זו שאלה שממשיכה את השאלה הראשונה, אם באמת רבי יהושע הולך אחרי חזקת הגוף שם, אז מדוע חכמים חולקים? הרי מה שרבא רוצה לטעון שלא נחלק אדם בכלל על חזקת הגוף, וכולם מסכימים שיש חזקת הגוף, שהוא טהור, שאין לו נגע, אז הולכים אחרי חזקת הגוף שלו. אז אם זה נכון, אז למה חכמים חולקים? אם הסיבה שרבי יהושע עוסק לכולם, לטהרו, בספק קדמה בארץ לשיער או שיער לבארץ,
היא חזקת הגוף. הסיבה הזאת היא סיבה אוניברסלית, כולם מסכימים לה, וזה מה שרבא טוען. נכון, גם רבן מנהל ורבי אליעזר ודאי הולכים אחרי חזקת הגוף, יותר שגם רבי יהושע חזקת הגוף, אלא שכאן במשנה, הכל מתהפך. כן, זו השאלה השנייה. השאלה השלישית, והיא כבר נוגעת לגוף הדיון בחזקת הגוף, היא הטענה לכאורה שנטענת, זה פשטות הסוגיה, שרבא מביא ראיה מהמשנה בנגעים, שרבי יהושע הולך אחרי חזקת הגוף, כי הוא מכריע לטהרה בטהור שבא להישאל, האם ספק הנגע שלו טמא או לא, הוא מכריע לטהר, נכון? אבל נתבונה לרגע במשמעותה של חזקת הגוף. מה היא אומרת? היא אומרת שלפני כן, שלא היה לו לא שיער ולא בערת ולא אף אחד משניהם, נכון? אלא שהמצב היה נקי לגמרי, כן? זה מה שחזקת הגוף תמיד אומרת. ועוד רגע לפני השאלה, נניח את ההנחה שהיא בסיס לרוב הדיונים, רובם ככולם, לא כולם. אבל רובם ככולם של הדיונים הן בראשונים והן באחרונים. מה הטענה של חזקת הגוף? הטענה של חזקת הגוף, שבהינתן ספק, ואני לא יודע לאיזה צד הספק נוטה, כן? ספק שקול. אז מה שאנחנו עושים, אם אנחנו יודעים מה היה המצב הקודם לפני לידת הספק, אנחנו מניחים שהמצב הקודם נמשך, כלומר, הנחת סטטוס קוו, שהמצב הקודם לא השתנה, הנחת הקביעות, יש רציפות בין המצב הקודם למצב הנוכחי, ואנחנו מסלקים את הספק, מורדים את הספק מהשולחן ומניחים שמה שהיה עדיין תקף. או אם אנחנו יודעים שבסוף הרע שינוי, אנחנו נניח שהשינוי הרע ברגע האחרון האפשרי, מאותה סיבה עצמה, כי בכל רגע נניח שהמציאות לא השתנה. זו הנחה של החזקה. עכשיו נשאל, הרי כאן אין לנו ספק שהרע שינוי. ברור שהרע שינוי, יש בהרת ויש שיער, אנחנו לא מסתפקים בשינוי, אנחנו מסתפקים בסדר השינוי. האם קדם השיער לבהרת? או קדמה בהרת לשיער. איך חזקת הגוף, שלפני כן לא היה לא בהרת ולא שיער, יכולה ללמד לנו משהו על המצב עכשיו? זאת אומרת, שינוי ודאי הרע. עכשיו אנחנו מתמקדים רק באירוע עצמו, עם שיער קדם לבהרת או בהרת קדמה לשיער. וזה שלפני כן לא היה לא בהרת ולא שיער, לא מלמד לנו שום דבר על המצב עכשיו, כי זה לא אומר כלום על הסדר, שהרי שינוי כבר קרה. ובהינתן שינוי, והשאלה היא לא על הזמן, מתי זה קרה, ולא על הדבר עצמו, אלא על הסדר שבו זה קרה, שהוא קובע אם טמא או טהור, אז אין חזקת הגוף יכול להכריע כלום לגבי השאלה הזאת. אז איך רוצה רבא לומר שמוכיח מכאן שרבי יהושע פוסק בגלל חזקת הגוף? הרי לא כתוב שהוא פוסק בגלל חזקת הגוף, נכון? כתוב שהוא מתאר, אבל כבר שאלנו מה פוסק בחזקת הגוף ולמה חכמים חולקים עליו, נכון? מה הסיבה לך? נכון? אבל כשמתבוננים בפנים באמת, אין, חזקת הגוף לכאורה, לכאורה לא אומרת כלום על מה שהראה, אם לא היה קורה משהו, מסתפקים, אם קרה, בסדר, כן, אפשר לומר. או, אתן דוגמה, אם הוא היה בא ואומר, זו דוגמה לא נכונה לפי ההלכה, אבל שאתה אומר, כי זה צריך שכהן יראה, בשביל שיהיה דוגמה לפי ההלכה, היה בא ואומר, יש דוגמאות במשניות שם, נגיד, הוא אומר, יש נגע, והכהן ראה את הנגע ולא הספיק למדוד, והלך לשירותים, ואחר כך הנגע נעלם, לא יודע, בסדר שיהיה, כן, אבל זאת אומרת, יש ספק, האם בכלל יש נגע, כן? אז ככה חזקת הגוף תכריע, אין נגע. אבל כשהספק הוא מה הסדר, איך חזקת הגוף אומרת לזה משהו? אז מה כתוב כאן בסוגיה? יסוד לימוד של חזקת הגוף שנמצא בגמרא, והראשונים מצטטים בהרבה מאוד מקומות וגם האחרונים, מה שנמצא בגמרא בחולין, יהודה מבית. הגמרא שם לומדת מבית הנבוגה, ויצא הכהן מן הבית אל פתח הבית, כלומר הכהן בא לתוך הבית וראה את הנגע, שקערות, ירקרקות, עוד אדמות, עוד קירות הבית, עשה הנגע, כל מה שכתוב שם בפרשייה בתורה, בפרשת מצורע, ואז כתוב ויצא הכהן מן הבית אל פתח הבית והסגיר את הבית שבעת ימים. מפורש בתורה שהוא לא מסגיר, כלומר הוא לא קובע שהבית תמה מוסגר בשבוע, כן? זה מצב הביניים של תומה, כדי לבדוק אם הנגע פסה או לא פסה, כמו שעושים גם בנגעי אדם. הוא לא קובע את זה בתוך הבית, אלא מחוץ לבית. למה הוא לא קובע את זה בתוך הבית? כדי שלא יתאמה בעצמו. משום שרק קביעת התאומה, כך הוא בהלכות מצורע, זה שלאדם יש נגע, זה לא הופך אותו לתאמה. רק כשהכהן רואה וקובע שיש נגע, הוא נהיה תאמה. כלומר, זה קביעה מצד הדין. כן, יש דין תאומה. מצב תאומה זה לא שהכהן אומר, אם אומר לו, אבל הנגע זה היה כבר לפני שבוע, הוא לא תאמה מלפני שבוע למפגע. הוא תאמה אותו רגע שהכהן מתאמה אותו. לכן, אף על פי שיש נגע בבית, הבית לא תאמה עד שהכהן לא יגיד תאמה. עכשיו, אם הכהן יגיד תאמה והוא בתוך הבית, אז הוא יתאמה. הכהן יתאמה, שהכהן יתאמה. אז הכהן יוצא מחוץ לבית, ואז הוא עומד מחוץ לבית ואומר, תאמה, והבית תאמה, מוסגר לשבוע, ואחר כך יבדקו אחרי הסגר, האם הנגע פסה או לא פסה. טוב, זה הדין שכתוב בתורה.
אומרת הגמרא בחולין, רבי יונתן, בחולין לומד, דבר של חכם, איך הוא יכול לעמוד בחוץ ולהגיד את המאה? הוא לא רואה. אז הוא לא יודע. טוב, תאמרו, לפני דקה, חמש דקות, כן, לא, הוא ראה. יכול להיות כמה שניות אפילו. הוא ראה שיש נגר. בסדר, אומר, הוא ראה, ועכשיו הוא לא רואה. אולי עכשיו, זה כבר לא, אולי חל שינוי. כן, אז על מה הוא סומך? אומרת הגמרא מכאן שסומכים על חזקת הגוף. אם הוא ראה נגר לפני כמה שניות, לא נודע שהשתנה, זה מספיק כדי לפסוק תמה, למרות שבאותה שעה, ברגע האקטואלי, הוא לא רואה שתמה, ומשם נלמד חזקת הגוף לכל מקום. כן, הלימוד כאן הוא לימוד מאוד מאוד מעניין, גם הדוחק בו ברור, כן, הרי מדובר בשונה, ולא רק בגלל שנתנים בחזקת הגוף, בזמנים ארוכים, בתהליכים וכולי, מדובר, זה כמעט קטנוניות, כן, לומר, כן, הרי אפשר לומר... אבל אחרת כל הזמן, כל הישראל, אתה חושב לבדוק עם הציצית שלה במבצע. אבל מה שאני רוצה להגיד, שבדיוק בגלל זה אני אומר שאני ראים שלמה לא בחזקת הגוף. כלומר, האם כשהרובר שומע בסטטוסקופ את הריאות שלי, או מכניס את המקל לתוך הגרון שלי, והוא מוצא שהוא אדום או שיש לי, לא יודע, גלגת ועוד, כן? חולה. אז רגע אחר כך הוא כותב את השם שאני חולה. צריך לסמוך על חזקה בשביל זה? כאילו זה נראה... לא חזקה, כאילו זה... זאת חזקה אנחנו צריכים בשביל זמנים ארוכים וכולי. אפשר להוכיח מכאן, שאחרי חודש לא הראה שאינו אחרי שבוע, הרי זה דבר שכמעט אין ביכולת האדם, הרי כל דבר שאני כמעט פוסק או מחליט הוא כמה רגעים אחרי שהדבר קורה, כאילו זה, כן? אתה חושב על משהו, מסתכל על משהו, ואז מאבד את המציאות. כאילו, מה הולך קצת רחוק עם הטען? יש לחשוב על זה. מה זה? כמה זמן היית מציע? אני לא, השאלה היא לא כמה זמן הייתי מציע, אלא השאלה... אתה, הרבי ציבור רוצה להגיד שכיוון שלא תוך כדי דיבור, שלום עליך הרבי זה כבר, זה נכון, זה לא תוך כדי דיבור, אי אפשר לומר בבת אחת, זה בעצם מה שהרבי ציבור מציע. אני מבין, ועם זאת אני אומר שמצד הלימוד יש לחלק, יש לחלק גם במובן, גם במובן שכאן הצורך הוא צורך טכני. אולי גם הוא משתנה מדבר לדבר, זאת אומרת, יש מודנה כזאת, זאת אומרת, יש... על מה אתה תסמוך? זאת אומרת, כי אם אתה תבוא עם בדיקה שלפני חצי שנה שעשית בדיקת גרון ועל סמך זה תקשה שאני אכנס, תגידו לך, היא לא רלוונית, אם תבוא שלושה ימים אחרי, אני אקח לבד, זה פרמטרים גדולים שמשתנים בעצם. כן, כן, אבל בוא נאמר, כן, בסדר, אני בעיקר רוצה להצביע על זה שהלימוד כאן הוא לא לימוד ממקרה פשוט, כאילו, כן, או אולי, אלא הגמרא כאילו לומד באופן עקיף, מזה שבאופן כללי, בהתנהלות של אדם בעולם, כאילו שהוא פוסק, הוא לא תמיד פוסק באותו רגע, גם באותו רגע. אז הוא צריך להשתמש בחזקה, והייתי יכול לומר שכאן זה רק הוראה, הוראה של הנהגה, שאפשר לפסוק ככה, כן? ולא חזקה. בסדר, הגמרא לומדת. הראשונים כמעט בכל מקום, כמה האחרונים, רואים את הגמרא הזאת בחולין י' עמוד ב' כבסיס לדיני החזקות, לחזקת הגוף. ככה הם לומדים, כמעט בכל מקום. ומשם, שזה המקור לדיני החזקות, ותכף נראה מה המשמעות שלו, וכאמור, מה בעצם למדתי מהגמרא בחולין? למדתי שבהינתן מצב ידוע, במקרה הזה תמה, נגע שיש בבית, כן, קודם יצא היא גם כתומה, יש נגע בבית, ועבור זמן ולא נודע לי על שינוי, אפשר להניח שלא הראה שינוי, כן? והנחה שלא הראה שינוי מאפשרת לי לפסוק באופן ודאי, תמה. כן? ככה, זה מה שאפשר ללמוד מהפסוק. אפשר עוד להעריך, לפתי משהו לא מיץ את המשמעות הלימוד, אבל לא רוצה להגזים בזה, אלא לגשת לעצם העניין. טוב, עכשיו אנחנו חוזרים לסוגיה בחולין, בסוגיה בכתובות, סליחה, וחוזרים לאותה שאלה שעה מקודם. נו, אז מה נגיד בספק שיער קדם לה בערת, בערת קדמה לשיער? נו, יש חזקה, אדם בא לשאול, יש פה חזקת טהרה, לפני כן בא לו נגע, כן? תכף נברר, חזקת הגוף, חזקת טהרה, נגיד כרגע באופן כללי, אז צריך ללכת אחרי החזקה הזאת, למה לא הולכים אחרי החזקה הזאת? ורב באמת חושב שרבי יהושע הולך אחרי החזקה הזאת, אז למה חכמים, החולקים עליו לא הולכים, והרי הוא פחות מהם סומך על חזקת הגוף. הם חושבים שחזקת הגוף אפשר להוציא ממון, והוא חושב שלא, אז איך יכול להיות שפה הוא הולך אחרי החזקה, והם לא הולכים אחרי החזקה, איך אפשר להבין את זה, וכבר שאלנו איך בכלל החזקה מתפקדת במקום שבו השאלה היא לא על עצם השינוי, אלא על סדר השינוי, וזה מה שהקודם לא אומר כלום. איך אני יכול לדעת לפי זה שלא היה קודם נגע אם השיער קדם לו בערת או בערת קדמה לשיער? נחזור לכם, וזה לכל מה שאומרים הגמרא בחולין. יש כמה דרכים להתמודד עם זה. הדרך המפורסמת ביותר, נגיד, הנפוצה ביותר, היא דרכו של רבנו תם, ששאלת חלק מהשאלות האלה,
ורבנו תם מציע לקרוא את הסוגיה בכתובות כך, וזה משפיע על הרבה מאוד דברים בקריאה שלו, גם בפרשנות וגם בהלכה. רבנו תם מציע לקרוא את המשנה שהובאה על ידי רבא להוכיח את שיטת רבי יהושע, לא בטהור שבא להישאל על ספק טומאה, אלא בנזקק לטומאה שבא להישאל. היינו מה זה נזקק לטומאה? אדם שכבר היה לו נגע אחר, והוא הוחלט לטומאה. הוא מצורע חלוט, מצורע על פי דין, כן? טמא. ועכשיו, בסוף ימי ההסגר, או כן, ימי תחילותו, הוא בא להישאל, לכאורה צריך להיטהר, וצומח לו עוד נגע, נגע אחר, ויש ספק. האם בנגע השני, האם זה קדם, זה קדם או זה קדם. ועכשיו נקודת המוצא היא שבא אדם עם חזקה טומאה. זאת נקודת המוצא. והשאלה מה הדין? מה מרוויח רבנו תם בניתוח הזה שלו? בעיקר, זה מה שהטריד, השאלה העיקרית שהטרידה אותו, שאלתי כמה שאלות. השאלה העיקרית שהטרידה אותו, איך חכמים לא הולכים אחרי החזקה? אז הוא מרוויח, הוא יודע, למה חכמים לא הולכים אחרי החזקה? למה? כי אומנם לגבי הנגע עצמו, נגיד נגע ספציפי שמתמקד בנגע, זומיים בנגע, יש חזקה שלא היה כנגע. אבל לגבי האדם, הוא תמם. אז אחרי מה ללכת, אז רבנו תם יש לו עכשיו הסבר. חכמים אומרים שכיוון שהתמם הוא זה שנשאל, הוא תמם שנשאל, נזקק לטומאה שנשאל, כלומר נזקק להתאר מטומאתו, זאת אומרת, הוא כבר תמם, כן? אז כיוון שכך הוא תמם. ואנחנו הולכים בנגע לחומרה בגלל חזקת הטומאה של האדם השואל. ורבי יהושע אומר שאנחנו הולכים אחרי הנגע. כך רבי אדם מרוויח את חכמים. אבל עכשיו יש לי שואל רגע, אז למה רבי יהושע חולק עליהם? נכון, אני חושב, הרי הספר בצד אחד, אתה צריך לבוא לצד השני, יהיה לכם הרבה סחרחורת היום. כאילו, זה קודם צריך לראות מה קורה שלי. רגע, אם הולכים, הספרת לי היטב, קודם כל הם עוקים כלל, מדובר ונזקק לטומאה. על זה מדובר. נו, נזקק לטומאה, אז בגלל שהוא תמה כבר, אז לכן הספק מכריעים לטומאה, והולכים אחרי החזקה. איזו חזקה? איזו חזקה? חזקת הטומאה שלו. אז למה רבי יהושע חולק? מכוח מה הוא חולק? נו, אז מה רבנו תם כנראה יגיד? שטוב, אפשרות אחת שהוא יגיד מעיקר הדין, אבל נראה, בתוך התוספות עצמו. נראה איפה זה. ואז, חן משהו בשבילי נזיר, ונזקק לטומאה הירי, שורה שלישית מהרחבות, ואז שתמיד ישביר, דזיר רבי יהושע ואתה חזקה דגופה. לעמידנו בחזקת שלא היה בו נגע, אבל גם דעיק החזקה, לעמידנו בחזקת טומאה כנגדה. להכינה מה ואמרין הלל, לא אהב החזקה דממונה. כלומר, יוצא שרבנו תם מבין שחכמים ורבי יהושע חולקים איזו חזקה היא חזקה יותר, גוברת. לדעת חכמים, חזקת הטומאה של הטמא גוברת, לדעת רבי יהושע, חזקת הגוף הספציפי של הנגע היא זאת שגוברת. וכיוון שלא היה נגע, אז אנחנו מניחים שלא היה נגע. בזה הם חולקים. שתי שאלות. אחת, מניין לרבי יהושע זה, וזה עצמו, וזה תכף יגיד רבנו תם, שרבי יהושע לומד שם, בגמרא בנזיר, שלומדת, ששם נמצא המקור, אמר רב יהודה מרב, לדינו של רבי יהושע, לטהרו לטמאו, שאזין ותר תר, כתוב לטהרו לטמאו. אז אני אומר, אתה מיד שואל, רגע, זה לימוד אחר. נכון, מזה רבי יהושע לומד, אבל זה לא בגלל חזקת הגוף, זה בגלל שכתוב לטהרו לטמאו. כי באמת, למה שרבי יהושע ילך כאן אחרי חזקת הגוף ולא אחרי חזקת טומאה? אז יש לימוד מיוחד, לטהרו לטמאו, כתוב בנזיר, זה נראה את הסוגה בנזיר. אבל אם ככה, אז אי אפשר להוכיח מכאן שרבי יהושע הולך לחזקת הגוף. הוא הולך בגלל הפסוק. יש פסוק מיוחד, תראו על תראו, תכף נראה מה כתוב שם. אז זה דבר אחד במובן. דבר שני, שוב נמצאנו באבסורד, כמעט אבסורד. מה? הרי חכמים הם אלה שהולכים אחרי חזקת הגוף יותר מרבי יהושע. הם חושבים שיש בכוחה של חזקת הגוף להוציא ממון. אז כשיש חזקת הגוף מול חזקת ממון, רבי יהושע חושב שהיא חלשה, וחכמים חושבים שהיא חזקה חזקת הגוף. וכשיש חזקת הגוף, כלומר של הנגע, כן, שלא היה נגע, מול חזקת הטומאה של הטמא, אז רבי יהושע חושב שחזקת הגוף יותר חזקה, והם חושבים שהיא יותר חלשה. העמדות שוב מתהפכות. מה ההיגיון בזה? טוב, עכשיו צריך לעשות, אפשר לתרץ. אפשר לכן, לבוא ולומר, יש הבדל במערכת היחסים בין חזקת הגוף לחזקת ממון, חזקת הגוף לחזקת טומאה. אבל הדבר הזה עצמו צריך לסבר. זאת אומרת, לא הגענו לתוצאה שמיישבת את הדעת, אם אנחנו מניחים שבאמת רבי יהושע נותן מעמד פחות לחזקת הגוף מחכמים, ולכן הוא סובר שחזקת הגוף לא מוציאה. ואם יש הסבר אחר, צריך לומר אותו.
ושוב, אם רבי יהושע לומד את הדין שחזקת הגוף גוברת לתארו או לתאמו, זה מה שרבי אדם רוצה ללמוד, אז איך הוא לומד אותו? הרי איך הוא לומד כאן מכאן חזקת הגוף? הרי כאן, אז אני רוצה, רבי רוצה להוכיח שרבי יהושע הולך אחרי חזקת הגוף בהיעדר חזקת ממון. אבל זה לא בגלל זה, זה בגלל לתארו או לתאמו, אומר רבנו תם, ארץ רבנו תם איפה זה, ויש לומר, ומעתם ימרינה. כלומר, מהפסוק לתארו או לתאמו, אומר רבנו תם, אני לומד שהולכים אחרי חזקת הגוף. לא מסביר איך, כאילו, מה הוא אומר. ושוב, לכאורה, הדברים מוקשים מעצמם, כי חכמים חולקים בגלל שיש חזקה אחרת כאן. חזקת התאומה של האדם, כן, שהוא בת אמה. וצריך להסביר למה רבי יהושע לומד מזה. טוב, אז חכמים כנראה לא לומדים מהפסוק הזה, כנראה זה מה שרבנו תם חשב, שבכלל לומדים את מה שההלכה הזה, תארו לתאמו, הקדים תארה לתאומה. רבי יהושע כן לומד, אבל איך רבי יהושע לומד מכאן שחזקת הנגע גוברת על חזקת תאומה? מה, וכן, ולפי רבנו תם רוצה להגיד שמהפסוק הזה, שנאמר על מקרה כזה, לומדים לכל מקום שיש חזקת הגוף. זה מה שרב רוצה להגיד, שרבי יהושע הולך לחזקת הגוף בכל מקרה, ולא שזה דין מסוים בספק נגע שהולכים אחרי תאווה, איך לומדים את זה? ובאמת, בלשון הזאת, אמר רבנו שמשון משאנץ בפירושו, בפנים, כן, שהוא הולך הרבה בעקבות רבנו תם, כאן במקומות אחרים. איפה זה? תזרו לי איזה עמוד זה? הרש משאנץ. הנה, ב-2 עובר ל-3. אז הוא מביא את רבנו תם, מבקשה את הפושייה וכו'. ולגדי לקראת סוף הדברים, בעמוד 3, פסקה שלישית לפני החתם סופר. ואף בלגב דתם לי האחר, כלומר, מה שרבי יהושע מתאר בספק בערת קדמה לשיער או ספק שיער קדמה בערת, משום לכתיב לתארו תחילה, זה לא קשור לחזקת הגוף לכאורה. מהאחר ירפינה בכל דוכתה לחזקת הגוף עדיפה. אז הרשב"י שם צומר, שזה המקור בכל מקום. כן, בכל דוכתא, בש"ס, שחזקת הגוף עדיפה, מזה שכתוב לתארו או לתאמו. רגע, לא חולין? אמרנו קודם שגמרא וחולין זה המקור. נגעי בתים, נכון? סיפור שסיפרנו קודם בדמות ב', פה פתאום יש לנו ידיעה חדשה, שלתארו או לתאמו זה המקור. ובמקום שחכמים לא לומדים, משם אנחנו לומדים, ולכאורה שהוא דין ספציפי בנגע, שחזקת הנגע יותר חזקה מחזקת האדם, איך אפשר ללמוד ככה? אבל הרשב"י שם אומר, מכאן מקור לכל מקום. ובאמת זה קשה, אז איך אפשר מלימודו של רבי יהושע לתארו לתאמו, שטהרה קדמה תחילה ללמוד לחזקת הגוף בכל מקום, ונוסיף ונשאל. נגיד הדוגמה בחולין, אתם מכירים גם דוגמאות מהסוגיות. דוגמה בחולין, חזקת הגוף, היא חזקת הגוף שיש רגע, כלומר, של טומאה. נכון? יש תומה, אבל הכהן יוצא החוצה, ועל יסוד החזקה אנחנו מניחים שעדיין תמה, שהסטטוס קוו של תומה לא הופר, כן, לא נפגע. כל כך אנחנו לומדים. כאן, מה כתוב לתארו או לתאמו? שטהרה קדמה תחילה. איך אתה יכול מזה שכתוב טהרה קדמה תחילה ללמוד חזקת הגוף בכל מקום? חזקת הגוף הרי דו סטרית. גם כשתמה בהתחלה ממשיך להיות תמה, וגם כשטהור בהתחלה ממשיך להיות טהור, וכאן אתה לומד מלתארו לתאמו, שטהרה קודמת לתאומה. אז אני מבין איך הוא לומד כאן, הוא רוצה ללמוד כאן, שטהרה קודמת לתאומה, כלומר שאני מעדיף את הדיון בנגע שגורם לתארה, על הדיון באדם שגורם לתאומה. אתה נגיד מה שהוא לומד, אבל איך אתה יכול ללמוד כשיש תאומה של טהרו לתאמו? קדימה. לכאורה, אני חושב בגלל הפשוטה, באיזה מובן השאלה אם בהרת קודם לשיער, שיער קודם בהרת קשור לחזקה? אז התשובה שלך גם מאוד פשוטה. זו השאלה אם הוא נטמע או נטמע. מה מכריע נטמע או נטמע? השאלה הזאת, שיכול להיות שאלה אם הדבר הזה מוגדר כנגע. אני חושב את מה שאומר הרב קשור, תשמעי. השאלה מה כזה נטמע, אני חושב אם היה פה נגע. אם זה היה אחר, זה פה נגע. זה היה גם כאן, זה לא צרה. חכמים לומדים שאין פעם לשני המושגים, לכן יכול להשתמש בחזקת תאומה, חזקת הדין, כדי לפתור בעיה שקשורה בכלל בחזקת הגוף. רבי יהושע, מזה שאומרת שבמקרה הזה המצורה הוא טהור, למרות שהוא נזקק לתאומה,
למרות שיש ברקע חזקה טובה, לפי הדרך היחידה להביא את זה, כנראה יש מושג נפרד שקוראים חזקת הגוף, וכדי לדבר בחשבון בס, ולכן אני לא יכול לפתור בעיה של חזקת הגוף באמצעות חזקת הדין. יש שני מושגים נפרדים. בגמרא בחולין בעצם הולך ביחד, אני יכול לתת אותו דבר, יכול להיות תופעה שהיא פיזית, אבל בעצם אין את הדין. מה שמיוחד במחלוקת, רבי יהושע חכמים, שיש התנגשות בין שני מושגים, אני אומר, אין התנגשות, זאת אותה שאלה, יש פה שאלה אם אתה מאוד דומה. תשובה, חזקה שאתה עונה. התלמד אם יש פה שאלה אם נוסף לרגע או נוסף לרגע, אני מאמין אותו חזק הטוב, כי גם השאלת הנגע בעצם שאלה בדין, לא שאלה פיזית או ביולוגית. רבי יהושע מבין שלשאלה הפיזית או המציאותית נקרא דירוגת שמקדים את השאלה הדינית. טוב, בקצרה, שקורך, אני חוזר בקצרה, מה שהרב יצחק אמר, שיכול להיות שמחלוקת החכמים ורבי יהושע היא בטיב הזיקה שיש בין חזקת דין לחזקת הגוף. שלפי חכמים, חזקת דין וחזקת הגוף הם אותו עולם, אותה שפה, ואפשר לפתור בעיה בגוף על ידי חזקת הדין. ככה מציע לתרץ שתי שאלות. אחת, מה ששאלנו קודם, איך חזקת הגוף של התמה, של האדם, סליחה, יכולה להכריע מה קדם? במילא היה שינוי, סימן שינוי, אני לא יודע איזה שינוי היה. תשובה, כיוון שהוא טהור, וההבדל בין קדם שיער לבערת, או קדמה בערת לשיער, הוא לא רק הבדל בסדר, אלא הוא הבדל בשאלה אם יש נגע או אין נגע. אז חזקת טהרה של האדם אומרת, שאם אני יכול להניח שלא היה נגע, אז יש רציפות, ולא היה נגע. כלומר, אני מעדיף את האפשרות ששיער קדם לבארת לא כן יודע שמבחינה פיזיולוגית שיער קדם לבארת, זה גם חזקת הגוף, אלא כי דין הטהרה של הטהור מלמד אותי שלא אירע מקרה שגורם לטומאה. כן? וככה חכמים חושבים, ולכן יש בכוח החזקה לטהרה. ואילו רבי יהושע חושב שמדובר בשני עולמות, וגם צריך לבדוק מה מערכת היחסים בין שני העולמות, כן, שחזקת הגוף וחזקת הדין, וכנראה, אמרת את זה, אני לא בטוח שאמרת את זה, שהוא חושב שחזקת הגוף חזקה יותר מחזקת הדין, כדברי התוספות לאל, לפני כן, התוספות הקודם, שחזקת הגוף חזקה יותר לפי רבי יהושע, וחזקת... כן, כן, והיא קודם, מה זה? וכנראה זאת הדרשה, כנראה שכך זאת הדרשה, כמו שאמרנו, כן. ולכן רבי יהושע חושב שבהינתן חזקת הגוף תכריע. חזקת הגוף קודמת. ולא מתחשבים בחזקת הדין, ואין חזקת הדין יכולה לפתור מבחוץ, כאשר יש לי שאלה שאפשר לדון בה בחזקת הגוף, לדון בה בחזקת הגוף. וזו סיבת ההבדל למחלוקת בין רבי יהושע לחכמים. אפשרי, נתקדם עוד, נראה אם יש עוד אפשרות. בסדר? אני חושב שבהחלט אפשר להגיד ככה. נחזור בעצם נשאר במקום שבו היינו, כלומר, בניסיון להבין, כן, רבנו תם, כמו ששאלתי, אומר, נזקק לטומאה, אבל לא ענית לשאלה, עכשיו אני נזקק, עכשיו שאתה רוצה לשאלה של האחרונה שאלתי. שם עצרנו, זוכרים? לא, לתארו או לתמאו, אז כן ענית. מה אני הבנתי, יש נזקק, כן, אני אחדד לעצמי, אולי ככה כולם מבינים. שאלתי, איך לתארו זה העדפה של טהרה על טומאה. איך מלתארו אתה לומד שהולכים אחרי חזקת הגוף ולא אחרי חזקת הטומאה של הטמאה, חזקת הדין שלו? וזה הרבי יצחק מתרץ, שזה בדיוק מה שרבנו תם מבין שלומדים, שטהרו על הטמאה מלמד אותי שחזקת הגוף כאן, במקרה הזה, גוברת אחרי חזקת הדין. אלא מה? שאתה צריך להניח בשביל זה, הרי זה לא כתוב בתורה, כן? והפסוק הוא פסוק כללי. אתה צריך להניח, נו, מה אתה צריך להגיד? לא. אבל אם אני שואל, הבנת? זה בדיוק, אני אשגיד. אתה צריך להניח את זה, את הקושי ברור, כן? זה הסכמנו, כן? צריך להניח שדרשה דיברה בדיוק על המקרה הזה, ואז אתה לומד ממילא שחזקת הגוף גוברת על חזקת הדין. הרי הפסוק הוא פסוק כללי, הוא לא מדבר על מקרה שיש תמה שבא נזקק לטומאה, שבא להישאל עם בערת קדמה לשיער, אלא כנראה רבי יהושע רוצה ללמוד עיקרון. אז כנראה ככה בין אותם מבין. יש בין דרכי לימוד המדרש הרבה מה לדבר עליו. אופן הזה בהרבה מקומות יש הבנה כזו של בטוס, זה לא יכול להיות שבהחלט ככה בין אותם מבין, וזה מתרץ את דבריו, כלומר, שהפסוק מלמד דווקא על המקרה הזה, ומה שכתוב במקרה הזה, כשחזקת הגוף גוברת. זה כדאי להבין על הטהור. כן, אני, לפי רבן אותם, כן, מסכים. טוב, עכשיו, אחרי שדנו בזה, נלך לסוגיה שממנה מייבא רבן אותם את השקפתו, הוא גם אומר, כמו שיוצא מהסוגיה בנזיר, ונראה אם הסוגיה נקראת היטב לאור פירושו של רבנו תם, סוגיה בנזיר, רגע, איפה היא? כנראה מתחת, הנה, שנייה, זו הזדמנות, מי שמוכן לפתוח, אני לא רוצה להציע את זה, תעביר. אני חושב שעולם מתחמם.
בסוגיה בנזיר, המשנה, כל ספק נגעים בתחילת האור, אני ממש אלמד 10 דקות הסוגיה, נלמד ביחד, כי יש פה מפתחות להבנת כל העניין, כן, בסוגיה. לא יוצאים את חובת דף יומי, כשתגיעו צריך לחזור. כל ספק נגעים בתחילת האור, עד שלא נזקק לטומאה, כשנזקק לטומאה ספקות המשנה, אבל זה באופן כללי, יש משנה דומה בנגעים. כן, היא מופיעה כאן בנזיר, הגמרא דווקא כאן, הרי אין גמרא לנגעים, הגמרא מבררת אותה כאן בנזיר. מנין המילים? אמר רב יהודה אמר רב, אמר קרא לטהרו ולטומאו, הואיל ופתח בו הכתוב בטהרה תחילה. משמעות הלימוד, כמו שהערנו לפני רגע, היא כללית. כן, לא נאמר באופן ספציפי, אלא כתוב, פתח בטהרה תחילה, אז שיש ספק, יהיה טהור. מפרש התוספות, מינה נאמילי, דעד שלא נזקק לטומאה, ספק נגעים להקל, אמר קרא לטהרו. כלומר, מינה נאמילי שהמקרה הספציפי, הראשון במשנה, כשבא טהור להישאל לגבי ספק נגעים, ספק נגעים, יכול להיות הרבה מקרים, הראשונים דנים כאן במקרים מורכבים, אבל גם מקרים פשוטים, אדם בא להישאל לגבי ספק נגע, נגיד היה לו נגע בגודל של גריס, ולא ברור אם הוא גדל או לא גדל, יש ספק בה. אם הוא, או זה הנגע הזה או נגע אחר, קצור ספקות שנולדים בנגעים, אפשר לדון במקרים שונים. אז אם הוא בא להישאל והוא לא נזקק לטומאה, כלומר הוא בא כטהור, אז הוא טהור. מאיפה אנחנו יודעים את זה? לטהרו או לטמאו? כך מזה ממה שכתוב. אם אני לא יודע שום דבר, ואני, כלומר, בתוך הסוגיה, לא יודע איך היא נמשכת, אני צריך לעצור רגע ולשאול, רגע, בגלל לטהרו או לטמאו הוא טהור, למה הוא טהור? יש לו חזקת הגוף, חוזר לסוגיה בחולין, כמו שאמרנו כל הזמן, יש לו חזקת הגוף. הגמרא שואלת, אחרת, אי האחי אפילו משנזקק לטומאה נע מספקות האור. רבן אותם מבין שבעומק, זה מה שהגמרא שואלת, כך רבן אותם קרא את הסוגיה. נראה בתוספות, אי האחי אפילו משנזקק לטומאה נע מי, והלואי צריך קרא, לעד שלא נזקק לטומאה, דתי פה כלי לאוק מהחזקתי. כלומר, הטהור שבא להישאל, אני לא צריך פסוק בשבילו. למה? חזקת הגוף, בכל מקום, תעמיד אותו על חזקתו, שהוא טהור, כמו שדענו קודם. אז בשביל טהור לא צריך את הפסוק. ואם אתה לומד לטהרו או לטמאו, אז למה תלמד? למקום שאין חזקה. מה זה מקום שאין חזקה? נזקק לטומאה ובא להישאל. אם תלמד מהפסוק לשם, יצא שהוא טהור, אבל במשנה כתוב שהוא טמא, קשה. זה הקושייה של הגמרא. זאת אומרת, רבנו תם באמת הניח שזה פתאום מה שהגמרא שואלת, שהיינו צריכים להשתמש במונחי החזקות. ואם תעיינו תוספות אחד קודם כל, תראו שבאמת ככה תוספות הסביר, זה הכל מבית מדרש רבנו תם. כל הלימוד של הסוגיה כאן זה רבנו תם. מההתחלה עד הסוף, כאילו, מה שהתוספות הביא בכתובות גם מקומות נוספים. כך רבנו תם למד הסוגיה. רבנו שמשון משנת מבין זה בפירוש של נגעים. תראו, כל ספק נגעים בתחילה עד שלא נזקק לטומאת האור, דעוק מהחזקתי. אחר כך אומר, וכשנזקק לטומאה, למה? הוא כמה חזקתי, יש חזקות. רבנו תם מבין שהחזקות עובדות, הן פועלות פה. עכשיו, כיוון שאתה תמיד החזקתו, אז מה אתה צריך את הפסוק הזה? ואם הפסוק מתייתר במקרה של טהרה, תלמד אותו לטומאה ויצא נגד החזקה ונגד מה שהמשנה אומרת, שגם נזקק לטומאה יהיה טהור ולא טמא, קשה. לכן לא יכול להיות שרב דיבר על המשנה. זה מה שאני אומר, שאתה לא יכול שרב דיבר על המשנה. צריך לדבר על משהו אחר. אומרת הגמרא, אלא, כי איתמר, עכשיו נשיבו ללשון, כי איתמר דרב יהודה אמר רב, איתמר, תכף המילה הקטנה הזאת היא תכף נדייק במילה הזאת, איתמר, על זה, אם בערב קדמה לשיער לבן תמס, המשנה שלנו נגעים, משנה בנזיר, סליחה, שהובה בכתובות, אם בערב קדמה לשיער לבן תמס, ואם שיער לבן תמס, ספק תמס, ספק תמס, רב יהושע אמר, כי ה, מהי כי ה, מה רב יהודה, כי ה וטהור, בעצם זה רבה, כי ה וטהור. נו, אז זאת התשובה, עד כאן התשובה, אחורה, נכון? מה הוא רוצה להגיד? שמה שרב יהושע, מה שלמד רב יהודה אמר רב, לטהרו או לטמאו, שפתח כתוב בטהרה תחילה ולכן יש לטהר, זה לא בשביל הדין במשנה, כי דין במשנה לא צריך את זה, אלא בשביל רבי יהושע. בשביל רבי יהושע, אין, לא יכול להיות בשביל חכמים, נכון? חכמים מתמים. אז בא ללמד את דינו של רבי יהושע. באמת לא לחכמים, רק לרבי יהושע. חכמים לא לומדים את זה. תראו בתוספות. אי אחי אפילו מסתכל לטומאת המזה קראנו בהתחלה, אלא באמצע התוספות שמה, תשובת השורות הרחבות, אלא אי איתמר,
דרב יהודה, צריך להגיד, רב יהושע איתמה, דמטהר אפילו נזקק לטומאה, אבל מתנית דין דאחה נאמר בין נזקק, בין לא נזקק, מסברה לא כמו חזקתי. כלומר, איך הבן אותם קורא את הסוגיה? אחרי צריך להחזיק ראש, להבין, כי קריאה מאוד חשובה. הוא אומר, הגמרא חשבה בטעות שרב יהודה המערב, שלמד לתארו לתמו, מדבר על המשנה. אבל המשנה הזאת לא צריכה את לתארו לתמו. כי אם הוא לא נזקק לטומאה ויש ספק, אז הוא טהור בגלל חזקת טהרה. ואם הוא נזקק לטומאה, הוא טמא בגלל חזקת טומאה, לא צריך פסוק בשביל זה. זה עובד מצוין. זה מה שהגמרא שאלה לפני רגע. אז מה מתרץ את הגמרא? שצריך את זה רק בשביל רבי יהושע, במקרה שספק שיער גדל לבערב. קדמה לשיער זה רבי יהושע. זה קשה מאוד בלשון הגמרא, מה שהערתי קודם. איך הגמרא הייתה צריכה להתבטא בלשון עם זה שאתה רוצה להגיד? מה צריכה להגיד? אלא כי איתמר לרב יהודה אמר רב, דרב יהושע איתמר. אם הלשון הייתה מדויקת. מה כתוב? איתמר על מקרה אחר, לא על המקרה הזה, מקרה אחר. תוספות מבין שנאמר בשביל רבי יהושע, רק בשביל רבי יהושע. כן, באמת לפי חכמים זה לא נכון? עכשיו יוצא לפי רבנו תם כך. המשנה שנזקק לטומאה מתפרשת היטב לפי חזקות. מה קורה במשנה הזאת לנגעים שהובאה אצלנו בכתובות בערב קדמה לשיער לבן? רבנו תם לשיטתו, עכשיו תראו איך זה עובד, איך הוא מוכיח מה גברה בנזיר לשיטתו. אומר, זה בא בשביל רבי יהושע. עכשיו, מה רבי יהושע? גם רבי יהושע אומר כאן שטהור כי יש חזקת טהרה. נכון? זה מה שלמדנו בכתובות. הרי רב רצה להוכיח שלמה הוא טהור? כי יש חזקת טהרה. אבל לא יכול להיות. נכון? כי אם יש חזקת טהרה לא צריך את הפסוק, והגמרא לא ענתה כלום. בהכרח אומר רבנו תם, שמדובר בנזקק לטומאה, למרות שזה לא כתוב. והעיקר חסר מן הספר. בסוגיה. כי המשנה חילקה בנזקק לטומאה ובנזקק לטומאה, והביאה משנה אחרת שאין שם חילוק. בנזקק לטומאה ובנזקק לטומאה, זה לא כתוב. ורבנו תם שותל את הנזקק לטומאה, כי אומר בהכרח אחרת הגמרא לא מתרצת כלום, לפי הקריאה שלו. אין שום תירוץ. כי גם רבי יהושע יכול לסמוך על טהרה, אם טהור בא להישאל על ספק אדם, ספק אדם. ולכן צריך להגיד שטמא בא להישאל, היינו שמדובר בנזקק לטומאה, ורבי יהושע חולק אפילו בנזקק לטומאה. ועכשיו אני מבין מה רב יהודה אמר, כי אם רב יהודה אמר לטהרו, לטמאו, כלומר שהטהרה קודמת לטומאה, הוא בהכרח לימד על מקום שבו אי אפשר ללכת באופן פשוט אחרי החזקה. מתי? כשזה נזקק לטומאה, שאי אפשר ללכת אחרי החזקה. ועל זה אמר רב יהודה המערב, שרב יהושע שמטהר, אומר את זה בגלל שכתוב לטהרו או לטמאו, וכמו שלמדנו קודם בשיטת רבנו תם, שבזה לומדים שחזקת הגוף שמטהרת גוברת על חזקת טומאה שמטמאת. אותו דבר. עכשיו שואלת הגמרא שאלה מוזרה, ודילמה קיהה וטימה, כן? אולי, מה השאלה? כן, תכף להבין את לשון המילים. התוספות מבאר כך, ודילמה קיהה וטימה, התוספות נותן רבי יהושע ותימה, דאם כן היינו תנא קמא. כלומר, איך הוא קרא? זה כבר שאלה רבי יהושע. הוא אומר, אולי רבי יהושע התכוון להגיד קיהה וטימה, המשמעות היא טימה. שואל התוספות, אם זה נכון, אז רבי יהושע אומר בדיוק מה שתנא קמא אמר. ככה הוא קורא את רבי יהושע, תכף נראה למה זה חשוב, את השאלה של הגמרא. כלומר, שהגמרא שואלת, אולי לא הבנו נכון את רבי יהושע, ואז אי אפשר לתרץ כמו שתרצנו, כי גם רבי יהושע אומר שטימה ולא תיאר, ואז אי אפשר ללמוד את זה לתארו ולא לתמו על המקרה הזה. ותוספות נדחק עכשיו מאוד, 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 כן? כדי להסביר את השאלה. והוא אומר שמה שכתוב בגמרא ודילמה רבי יהושע קיהה וטימה, צריך להניח שחכמים שטימאו טימאו מספק, ואולי רבי יהושע מטמא מבעד ולא מספק. ואז אי אפשר ללמוד את הארוע לטמאו. כך הוא נדחק לתרץ, אין ברירה, ככה באמת אפשר להבין מה כתוב, תכף נבין למה הוא לא חייב להידחק בכלל. אבל ככה הוא נדחק, ואז הוא מתרץ, אמר, מתרץ את הגמרא, סליחה, ודילמה קיהה וטימה, אמר רבי יהודה המערב, אמר קרא לטהרו לטמאו, הוא אילו פתח בו הכתוב בטהרה תחילה. עכשיו גם לא מובן לשון התירוץ, כי התירוץ צריך להיות שרבי יהושע לא אמר את זה, נכון? שהוא לא אמר קיהה וטימה, אלא קיהה וטהור, אבל איך מרבי יהודה המערב אפשר לא להוכיח שהוא לא אמר את זה? הרי הם רק אמרו את המקור לדין, הם לא אמרו מה רבי יהושע אמר. צריך להגיד שמזה שרבי יהודה אמר, רב אמר משהו, והוא לא יכול להיות על המשנה, ואנחנו עכשיו מתרצים שזה על רבי יהושע, ולא חשבנו על רעיון אחר, על מה אומר את זה, חייבים להגיד שמה זה רבי יהושע, וצריך להוכיח שרבי יהושע התקבל לטהרה. מאוד רחוק, מאוד מאוד רחוק, כן? אם בבעיה, אני כבר שבאת מה אמרתי, אבל מאוד מאוד רחוק מה שהתוספות עושה כאן.
כן, כי באמת אין שום תשובה בגמרא לשאלה. אני מקווה שהציבור מסכים. מי ש... איך אפשר לדעת ברב יהודה אמר רב, מה רב יהושע אמר? אם זאת השאלה. טוב, אבל מה המסקנה? כן, המסקנה, לפי התוספות, שבאמת, בגלל שפתח הכתוב בטהרה תחילה, אז אני חייב להגיד שרבי יהושע תיאר, והוא תיאר בגלל הפסוק, אבל זה שהוא תיאר בגלל הפסוק, זה חוזר עכשיו לרבנו תם בכתובות, מזה אני אלמד שהולכים אחרי חזקת הגוף, אחרת רבה בכתובות לא יכולה ללמוד, ואפילו מול חזקת תומה, כן, ככה רבנו תם אומר. מכל הקשיים האלה, כן, גם הקשיים שבסוגיה בכתובות, כן, שרבנו תם צריך להעמיד בנזקק לתומה, והוא תולה את הכל בסוגיה בנזיר, שההסבר שלו בא קשה מאוד, אני מבין למה, לפי הקריאה שלו, אבל תכף נציע קריאה אחרת, כן, בסוגיה בנזיר, וגם הקושי בנזיר, כן, שהוא גלוי לעין, שכל התירוץ, א', לא כתוב בלשון הגמרא, ב', עיקר חסר מן הספר, ולא מובן מה אומר על יהושע בסוף, כן, צריך להגיד, אם אתה חושב שזה נזקק לתומה, צריך להגיד שרבי יהושע דיבר בנזקק לתומה, אבל זה עיקר התירוץ, ופשטות הדברים שלא כתוב ברבי יהושע שדיבר בנזקק לתומה, זה רק במשנה. להפך, כשהגמרא מביאה את רבי יהושע, היא עוזבת את נזקק לתומה ומדברת על מקרה אחר. ולכן, ננסה לקרוא את שתי הסוגיות אחרת. והאחרת מוזז על פירוש הראש בנזיר ועל קריאה מחדש בכתובות. זה פירוש הראש פירשת בנושא בנזיר, שנמצא כאן בגמרא. הוא מציע לקרוא אחרת את הסוגיה. עכשיו, מחדש, אני מקווה שתחזיקו מעמד, נקרא עוד פעם את הסוגיה, אבל הפעם לפי הראש. אחר כך נוכל לחזור לעקרונות ולהגדה, לאור הדברים של הראש. כך, אומר הראש, אני עכשיו, אתם יכולים להסתכל על ידי מי שמחזיק נזיר מולו, פירוש הראש בצד, בדפים לא הבאתי את זה לדעתי, אבל זה קשה. טוב, הראש מבאר ככה. קודם כל אני נקרא, מבאר את המשנה. במשנה כתוב שאם לא נזקק לתומה הוא תמור, ואם נזקק לתומה הוא תמר. רבנו תמר הולכים אחרי חזקה פשוט, הראש אומר לא, לא זאת הסיבה. תורת כהנים דרש למקרא, הוא מביא פסוק, ותימא אותו, המשך הפסוק הכהן, נגע הוא, את הוודאי הוא מתמם, פירוש נגע שהוא ודאי מתמם, ולא קאי הגברא, כלומר לא על אדם, אלא על נגע, ואינו מתמם את הספק. זה, יש פסוק בתורת כהנים ספציפי, לא מתמם ספק בנגעים. ואחר כך כשהוא מגיע לנזקק לתומה, מבאר אותו דבר, תורת כהנים דרש למקרא, ותיאר אותו, את הוודאי הוא מתאר, ולא מתאר את הספק, ולכן בנזקק לתומה הוא לא יכול לתאר. כלומר, אנחנו צריכים לקבוע דינים בנגעים בוודאות. למה לא חזקות? למה אין פה חזקה? וברור שהראש לא שמח על חזקה, וברור גם שהוא הכיר את רבנו תם. דומה גם מה שאנחנו לא נסתק מזה. שאני נסתק... כן. שמזה ודאי, אנחנו לא נסתק. כן, נכון. וזה לא בא לחזקה, לא בדיני החזקות. למה הוא לא אומר כמו רבנו תם? פשוט, כאילו, כן? למה לא עושה חזקה? אז כבר בהתחלה אפשר לראות שהראש מבין שלא נכון להפעיל פה חזקת הגוף. זה לא, זה לא, זה לא, זה לא מה שקובע. כן, אני צריך להבין למה. טוב, נמשיך, לא כל אני אסביר, אבל עוד חלק, בעיקר. אחר כך הוא מגיע לשאלה של הגמרא, מינה נעימי, אני קורא בלשונו. הגמרא שואלת, מה המקור לכך שמה? אז מה רב יהודה אמר? רבנו תם מסביר, מה המקור לכך שכשטהור בא להישאל על ספק, הוא טהור. כן, ואז הגמרא ענתה את מה שענתה, ואז השאלה הייתה, יש חזקת הגוף, בשביל זה לא צריך. חייבי להגיד, הראש מבין אחרת, מינה נמין ספק נגעים להקל. הואיל ופתח הראש בטהרה תחילה בזה, שללמוד את כל ספק מכלינן בלטהרו. הראש מבין שאלת הגמרא אחרת. הגמרא לא שאלה רק על המקרה הראשון, היא שאלה מניין הדין שאנחנו בכלל מכריעים בכל ספק נגעים להקל. בכלל, בו בכללי. זה מה שרב יהודה. והתשובה, לטהרו, לטמאו, שתמיד צריך להקל. מה אם כן השאלה של הגמרא עכשיו? הגמרא שואלת על הלימוד הזה, מיד, אי אחי אפילו בשנזקק לתומאן המספקות ההוא. רבנו תם פרש, זיכרו ראש, שכיוון שבשביל לטהר את הטהור שבא לי שאלת ספק, אני לא צריך פסוק, אלא יש לי חזקה, חזקת הגוף שהוא טהור, בהכרח הפסוק מלמד על נזקק לתומה, וזה סקירה למשנה, כי הפסוק כתוב טהרה, משנה כתוב טמא. הראש לא קרא בכלל את התחלה ככה. הוא אומר, מה שרב רב אמר באופן כללי, וכך לפי האמת, פשוט, הוא לא דיבר לא על המקרה הזה ולא על המקרה הזה, הוא דיבר באופן כללי, שספק נגעים להקל, כי הפסוק הוא כללי. לתארו, לתארו, זה חתימה של כל פרשיית הנגעים. נכון, הרב איתמר בסוף דיני תארת הבית, או לא, אפילו אחרי. כן, תארת הבית, תארו, לתארו, בסוף הפסוקים של תארת הבית. נכון, זה חתימה כללית. הוא בא להגיד שכל ספק נגעים טהור, זה מה שהוא בא להגיד. עכשיו שואלת הגמרא, אומר הראש, אני קורא בלשונו,
אי אחי דנאי קרא ילב כלי, לתארו לתארו שזה דין כללי, ותמיד בספק אנחנו מתארים, אפילו מסכם לתומן נמי, בגזרת הכתובו. כלומר, השאלה היא, מתוך העיקרון, אם אתה חושב שתמיד מתארים, אז גם נזכת לתומן צריך לתאר, והלימוד הוא שלא אז לילה מתאר חזקת הגוף, כי יש עיקרון כללי, שמתארים בספק, הולכים תמיד לצד התארה, ככה חושבים. אז איך אתה אומר, המשנה אומרת שבנזכת לתומן, הוא יתמה, חזקת הגוף לא רלוונטית כאן. צריך לתאר, תמיד צריך לתאר. זה מה שלמדנו מהלימוד, וזה קריאה פשוטה, ממש פשוטה. עכשיו, מה התירוץ לפי זה? התירוץ לפי זה הוא נקרא בתוך הגמרא, אלא כי איתמר דרב יהודה אמר רב איתמר. כלומר, לא בכגון הנדון במשנתנו, שבה יש נזקק לטומאה, ושם זה באמת לא יכול להאמר, צריך להבין למה. כן, אבל זה לא יכול להאמר, כלומר, כשאדם בא כשהוא כבר תמה, אי אפשר להשתמש בפסוק הזה, אלא בכגון המשנה שנדונה כאן, כלומר, מקרה שאין בו נזכר לטומאה, ויש ספק, שזה מבוא את המשנה, המשנה כולה, כדבר על מקרה שיש בו ספק, ובמקרה כזה, אז הנה מתר תארה, מקרה בלשונו. אלא כי איתמר דרב יהודה איתמר, ואף קרא עתה לדרשה אחרינה, ועד המפלגי למדנין הנזכר לטומאה, ולא נזכר מקרא את התורת כהנים דרשה, כדי פריש למדניתין, ולא בגלל חזקת הגוף, בגלל הפסוקים, בגלל הלימודים בתורת כהנים. והלימוד של תארו על התמו בא לדבר על המקרה שלפנינו, ספק בארת קדמה וכו', שבו רבי יהושע מתאר. עכשיו שואלת הגמרא, איך הוא בער את זה? ודילמה כי הא ותימא, מבין הראש שהשאלה היא לא כמו שרבן אותה מבין, אולי זה מה שרבי יהושע חשב. ואז הוא אומר, אז מה ההבדל בינו לבין חכמים? גם הם אמרו תמיד, לא, זה לא שאלה. ודילמה זו שאלה מופשטת, כלומר, כמו שהוא אומר מיד, לשון נזרים היא לשון, לא לשון רגילה, לשון נזיר משונה, כן? אין דרך הגמרא בדרך כלל לשאול ככה, בלשון הזאת, הוא אומר. ודילמה הכוונה, ותאמר ואימה, צריך להגיד, כן? ואימה, כי הא ותימא, כלומר, שככה סברה, כי רבי יהושע מדבר, כי אנחנו המקרה שלפנינו שבו יש ספק, היינו צריכים להכריע בו את הספק לחומרה, לא ברור למה, כן, אנחנו עוד לא יודעים למה, והגמרא משלימה את הטענה שלה, באמת היינו יכולים ללכת, תכף אני אסביר למה, היינו יכולים ללכת בספק הזה לטומאה, אבל למה אנחנו לא הולכים לטומאה? זה מה שלא היינו דבר אמר רב, בא להגיד, כי אנחנו מעדיפים טהרה על טומאה, כן, סוף השלמת הדברים, דילמה כי הא ותימא, אמר יהודה אמר רב, אמר קרא לטהרו לטמאו, הואיל ופתח הכתוב בו בטהרה תחילה. כלומר, אף על פי שהייתה סיבה לטמא, ולא ברור מה הסיבה לטמא, תכף ננסה להסביר את זה, בכל זאת, בגלל שכתוב לטהרו, תמיד אנחנו מניפים טהרה על טומאה, אבל לא במקרה של נזקק לטומאה, כשיש חזקת טומאה קודמת. עכשיו נסביר, ככה אני מציע להסביר איך הראש קרא את הדברים. ואותו דבר אנחנו נקרא גם לסוגיה בכתובות. מה שאני אומר עכשיו, ילך גם לסוגיה בכתובות. כלומר, הראש מבין שבלימוד כאן בסוגיה בנזיר, בשיטת רבי יהושע, יש דין חדש, אחר, לתארו, כן? שהוא לא דין חזקת הגוף הכללי, שיש בכל מקום כמו שהשאלתו רוצה להביא, לפחות ראשיתו, זה לא הדין הכללי. אחר כך אפשר להמשיך חזקת הגוף, נראה כמו שהרשב"י שם צמר, והיינו ברבן אותם בכתובות, אבל דין אחר, כן, לתארו לתמו, פשט הכתוב בתארה תחילה. מה הדין הזה נותן? מה הוא מספק? הוא מספק התמודדות עם מצב של ספק שקול, שבו אי אפשר ללכת אחרי חזקה. אם אפשר ללכת אחרי חזקה, זה נזקק לטומאה למשל, יש כבר חזקה קודמת, בסדר, אז הולכים אחרי חזקה. אבל כשאי אפשר ללכת אחרי חזקה, כשהחזקה לא יכולה לסייע, אז אנחנו משתמשים בעיקרון של טהרה קודמת לטומאה, מעדיפים את הטהרה קודמת לטומאה. עכשיו נסביר, זה חוזר למה שאמרנו קודם. השאלה ששאלנו קודם תהיה עכשיו התשובה, כן, הפתרון. לא כמו שהרבי צריך תרץ את חכמים, אבל הוא תרץ את חכמים. עכשיו אנחנו מסבירים את רבי יהושע. אמרנו איך חזקת הגוף יכולה להכריע בנדון כזה, שבו ברור שהרה שינוי, אם לא ברור סדר השינוי, מה תרץ רבי צריך לחכמים? לפי מה שרבנו אותה אמר וכו', תרץ שאנחנו מבינים ששינוי, כן, אנחנו מבינים ששינוי גדול כזה, לא מסודר, שההבדל בין אם קדמה בארץ לנגע, קדמה בארץ לשיער,
או קדם שיער לבהרת, הוא לא הבדל בין שני אירועים שווים למשקלם, אלא הבדל בין האירוע שמשמעותו נגע, לאירוע שמשמעותו לא נגע. נכון, זה סדר הדברים, ולכן אנחנו מעדיפים לפי החזקה להניח שלא אירע נגע. אפשר להגיד ככה, כן, הסברה שבהחלט אפשר לומר אותה, אפשר לומר אותה אפילו בשתי צורות, שתתתי את הקובץ שיעורים ושערי יושר, אפשר להגיד את זה בשתי צורות. צורה אחת, כמו שכבר נוסחה, שהשאלה היא שאלה בחזקת הדין. כלומר, הוא בא טהור, והשאלה אם הוא נטמע או לא נטמע. ואם שיער קדם לבהרת, הוא לא נטמע. חזקת טהרתו אומרת שהוא לא נטמע. ממילא אנחנו מניחים שהשיער קדם לבהרת, אבל לא כי אנחנו יודעים באמת מה היה הסדר. אחראי לגבי הטומאה והטהרה. זו דרך אחת. הדרך השנייה, שרבשים אני הולך כך, כן, היא לומר, אפילו אם מדבר במונחים ביולוגיים, כן? זאת אומרת, נגיד שתזריע מצורע, זה אומנם פרוטוקול הלכתי, אבל רפואי, הוא אומר, עובדות בגוף. התורה קובעת מתי זה נגע, כלומר מחלה, ומתי זה לא מחלה. אפילו אם נאמר ככה אפשר להגיד את זה. כלומר, אם קדם השיער לבהרת, מה זה מלמד אותי? שיש כאן תופעה טריוויאלית רגילה. לפעמים צומח שיער לבן, אחר כך צומח נגע, זה דבר רגיל, קורה לפעמים בעולם. אם יש בהרת, מתוך הבהרת התפתח שיער לבן, זה בפרוטוקול הרפואי סימפטום מובהק של צרת, זו מחלה. אז גם במונחי חזקת הגוף, אפילו בלי חזקת הדין, מה שרבי צדק טען קודם, גם אני חושב רק בחזקת הגוף, יש הבדל מהותי בין שני המקרים. כששיער לבן צומח קודם, זה אירוע טריוויאלי, צומחות שיערות לאנשים כל הזמן. זה, אין לזה שום משמעות, חזקה לא אומרת על זה כלום. אבל כששיער לבן צומח מתוך בהרת, בפרוטוקול של התורה, זו מחלה. צרת, כן? ולכן תמה, לא רק במונחי טומאה, גם בשפה של חזקת הגוף, מה קרה בגוף? כן חולה או לא חולה? אני יכול להניח חזקת הגוף? לא חולה. ולכן אני מעדיף שהוא לא חולה. בסדר, זאת ה... אפשר להגיד את זה גם בסגנון הזה. אז אפשר לברר ככה. עכשיו אני בא למה שכתוב כאן לפנינו, כן? בגמרא בנזיר. אם נניח שלא מדברים אותה, שלא מדובר בנזקק לטומאה. כן? זאת תהיה נקודת המוצא שלנו. לא מדובר בנזקק לטומאה. כפשטות הדברים. ומה שבא לתארו, לתאמו, ללמד, זה כשלא מדובר בנזקק לטומאה. טהור, שבא לי שאל, מה קרה? קרה לי ככה או קרה לי ככה? כן, עכשיו, מה צריך להיות הדין במקרה כזה? למה חכמים מתאמים? כן, מה הסיבה שחכמים מתאמים? חכמים כנראה, כמו השאלה ששאלנו קודם, סוברים, שאי אפשר במקרה כזה להניח את ההנחה של חזקת הגוף מהטעמים שאמרנו קודם, שלא כמו שתרצתי עכשיו בשם שני האחרונים, כן? לא ככה, אי אפשר להניח את זה, כי זו שאלה של סדר, זה לא אומר כלום. תמה. רבי יהושע אומר, לפי רבי יהודה אמר, כך מסביר רבי נזיר, אומרת, לטהרו או לטמאו, אנחנו מעדיפים את הנחת הטומאה על הנחת הטהרה, כן? במקרה כזה, ולכן טהור. עכשיו אני חוזר לגמרא בכתובות ושואל מה הגמרא בכתובות משליחה על הלימוד הזה, בהכרח, וזה התוספות צודק. עכשיו לא הולכים ללבן אותם כל הדרך, אבל עם הטענה עקרונית חייבים ללכת, כן? גם בגמרא בכתובות אותו דבר, לא מדובר בנזקק לטומאה. אבל אם לא מדובר בנזקק לטומאה, למה חכמים חולקים? שאל רבנו אותם, זה הסברתי עכשיו. הם חולקים למרות שיש לו חזקת הגוף לפניכם, ועכשיו זה לא כמו שרבי צדק אמר קודם, שלא תבלבלו, כן? בדרך אחרת, כן? לא בגלל, כן, זה לא שהם הולכים אחרי חזקת הדין בכל מקרה, אלא חכמים אומרים, אין לחזקת הגוף, מה לומר פה? שהרי השאלה מה הסדר, וזה לא אומר כלום, כמו שאלתי קודם, ולכן תמר. ולמה רבי יהושע חולק עליהם? כי לרבי יהושע יש פסוק לתארו או לתמאו, והפסוק מלמד שבמקרה של ספק, צריך ללכת לצד התארה ולא לצד התומה. ככה לשון הפסוק, לתארו או לתמאו. גם כשאני קורא, תכף אני אסביר את זה עוד קצת, גם כשאני קורא בגמרא, סליחה, במשנה בנגעים, אני מוצא, הבאת את המשנה בנגעים, עמוד, איזה עמוד זה? שתיים. משנה בנגעים, אני מוצא שיש ממד עקרוני מאוד לוויכוח. המשנה הזאת מובאת, כמו שהיא מובאת אצלנו, רבי יהושע קיהה, ומיד אחר כך כתוב במשנה, כן, שכל ספק נגעים טהור, חוץ מזה ועוד אחד. כלומר שבאמת כלל הוא בנגעים, שכל ספק נגעים טהור. והפשטות היא שכל ספק נגעים טהור לכולי עלה. גם רבי יהושע קיהה מסכימים. רק הם נחלקו בשני מקרים בודדים, שבהם יש סיבה לא להפעיל את הכלל הזה. ככה פשוט הדברים. היום זה עיקרון בנגעים. הפשטות היא שרב יהודה אמר רב בא להסביר את כל המערכת של נגעים. לתארו, לתארו, כל ספק נגעים טהור.
כמו שאלון שלו הסיר קודם, משחק מרזל, כן? תמיד טהור, כן? זה קביעה עקרונית שהיא לא קשורה לחזקות דווקא, היא לא מתחילה בחזקות לפחות. ועכשיו, כיוון שבגמרא בכתובות, כן? רבא לומד מרבי יהושע שמדבר במונחי טהרה וטומאה, ומעדיף טהרה על טומאה, למרות שלכאורה אי אפשר היה להפעיל חזקה. בהכרח, עכשיו צודק רבנו תם, אבל בלי נזקק לטומאה, שצריך להבין שרבא כך קרא את רבי יהושע, שכשרבי יהושע אומר לטהרו לטומאו והוא לומד שטהרה קודמת לטומאה, ולכן אני מעדיף את האפשרות שהוא טהור והוא לא טמא, זו גם קביעה בדיני החזקות, שזה מה שהיא באה לומר. כלומר שהעדפת הטהרה על הטומאה היא העדפה שיש לה משמעות בדיני החזקה, למרות שאני הבת ראשון לא הייתי חייב להגיד ככה, הייתי יכול להגיד, זה דין נפרד בנגעים. עכשיו צריך להבין מה אמר, למה זה נכון. אבל זאת הקריאה של רבא, וכך לבאר, גם רבנו תם והרשב"י שאנץ בשיטתם, שהם אומרים שמדובר בנזקק לטומאה, ורבי יהושע מחדש את זה, אז רוצים להגיד שאחרי שהוא חידש את זה, אז לומדים שהוא הולך אחרי חזקת הגוף, ועכשיו לומדים מזה לכל התורה כולה, שהולכים אחרי חזקת הגוף, ולא מחול. זה הם אומרים. אני אומר לפי הראש, שלא מכניס בכלל את הגורם של נזקק לטומאה, וקורא את הדברים לפי פשוטם, והגמרא מנזיר נקראת לפי פשוטה, שהלימוד לטהרו לטמאו הוא לא בנזקק לטומאה, זה אהבה מינה. המסקנה שהוא לא בנזקק לטומאה, אלא בנדון הפשוט שרבו של החכמים במקרה רגיל, וחכמים חולקים כי אין להחזקה של תוקף, כי היא עובדת, כי השאלה מה הסדר, כמו שאמרנו קודם, החזקה לא משפיעה עליה. רבי יהושע אומר, כיוון שכתיב לטהרו לטמאו, מכריעים שהטהרה קודמת. ולכן ההנחה המציאותית היא שהשיער קודם. לומד רבא בכתובות שגם הלימוד של רבי יהושע, למרות שהיה יכול להיראות חיצוני לדיני החזקות, הוא לימוד בדיני החזקות. מזה אפשר ללמוד לכל מקום שחזקת הגוף קודמת. מה זה אומר? עכשיו מגיע אולי לתכלית הרעיון, לתכלית הדברים. למה זה נכון? או מה זה אומר? מה המשמעות של זה? אז אני רוצה להניח את זה מסודר, כאילו להציע עכשיו מסודר עם שתי השקפות יסודיות על מהותה של חזקת הגוף, שני בבתים יסודיים, ולא מה שכתוב באחרונים, זה ברור, או הנהגה, שכבר אמרתי כאן בימים, שאני בכלל לא מסכים שיש אפשרות כזאת ברור, אלא אני משתמש במקום בברור, בהנחה. חזקה לא מבררת כלום, בלי הנחה על המציאות, או הנהגה, כלומר שהיא רק אופן של התנהגות הלכתית. זה, אלה שתי אפשרות הזאת באחרונים, לא על זה אני רוצה לדבר. אני רוצה לדבר על המשמעות הכי בסיסית של החזקה כתופעה בעולם ההלכה, ממה היא נובעת. הדרך המקובלת ביותר להסתכל על החזקה, שהיא דרכו של רבנו תם בסוגיות כאן, בלי ספק, של הרבה ראשונים שהלכו אחריו, זאת אומרת, אין להרער על זה שיש דרך כזאת, והיא שואבת מהסוגיה בחולי, מתחילה מסוגיה בחולי, שכזכור, המקור שממנו נלמד חזקת הגוף, זה מקור שבו המצב הראשוני הוא טומאה, לא טהרה. מתחילים בטומאה, נכון? הבית טמא, יש חזקת הגוף שהוא טמא. לא פתח כתוב בטהרה תחילה, פתח כתוב בטומאה תחילה. המקור הזה, יש עוד כמה מקורות, כמו הירושלמי המקביל בסוגיה בנזיר, תכף נראה אם יש זמן להסתכל עליו, וכך הלכו הרבה מן הראשונים באופן רחב. מה בעצם הוא אומר? הוא אומר שהמוסד של חזקת הגוף, הכלל של חזקת הגוף, הוא כלל ניטרלי, דו-סטרי, והוא אדיש לחלוטין למה שקורה במציאות, לאפשרויות השונות. הוא פשוט מניח את הנחת הקביעות, כמו שאמרנו קודם. מה שהיה הוא שיהיה עד שהוכח ההפך. אם לא נודע לי בבירור שמצב השתנה, אלא יש רק ספק, אני מניח שהוא לא השתנה, או בלשון אחרת באחרונים נוהג שהוא לא השתנה. זה מה שהיא אומרת. זה בכלל לא משנה איפה התחלתי. למה? כי הכל הוא פורמלי, כלומר, הוא רק מציין את אופן ההנהגה או ההנחה לגבי המציאות, והוא בכלל מתעניין בשאלה האם קשה, פסול, טמא או טהור, אסור או מותר, כלומר מה המצב, זה בכלל לא מעניין אותו, אין שם שום קביעה מהותית. יש שם קביעה על האופן שבו אנחנו צריכים להתנהג או להניח לגבי המציאות, ובמובן הזה ברור שזה דו סטרי, זאת אומרת, אם התחלנו בטומאה, ספק לא יוצאים מדי טומאה, אם התחלנו בטהרה, ספק לא יוצאים מדי טהרה, ואין סיבה שזה יקרה. זאת ההשקפה הרווחת, רבנו תם מבטא אותה היטב בסוגיות שראינו, כן? כמו שאמרתי, אם בא טהור, אז הוא יהיה טהור, כי הוא כמו חזקתו, אם בא טמא, הוא יהיה טמא, כי הוא כמו חזקתו, אבל הראש לא רוצה לקרוא ככה. כן? בסוגיה בנזיר. לא, כל הסוגיה הוא לא קורה ככה. יש איזו סיבה שהיא נובעת מהחומר הנוסף שנוסף בסוגיה בנזיר. מה הראש זיהה בסוגיה בנזיר? הוא זיהה שבסוגיה בנזיר מופיע עיקרון אחר, שהוא לא עיקרון ניטרלי, פורמלי, כמו שתיארתי עכשיו בשנת רבנו תם, שהחזקה היא פשוט הנחה של אי השתנות, הנחה של קביעות במציאות, אלא הוא עיקרון מהותני.
חזקה זה עיקרון שאומר שיש להעדיף ערכית, מהותית, לצד הטעם. זה מה שחזקה אומר, זה מפתיע, זה לא מה שאתם חושבים בדרך כלל. כן? זה עיקרון מהותי. איפה זה מתחיל? בלדערו או לתמו. זה הפסוק, שם מתחילים. עכשיו, נגיד כך, בלי רבה בכתובות, צריך להבין מה השורש הזה, לא הייתי אומר את זה. כי רבה הוא זה שעושה את החיבור בין לתערו או לתמו, לבין מושג החזקה. הוא מחבר, הוא מייבא את, את, את הסוגיה בנזיר לשם, כן? שלומד תערו או לתמו, והוא לומד ככה את הסוגיה, ואומר, מהמשנה שם אני מוכיח שחזקת הגוף. עכשיו, יותר מזה, אפשר גם להגיד, נגיד, לפי האמת בלימוד, שיש סוגיות חלוקות, אפשר להגיד, שהסוגיה בכתובות קוראת את רבי יהושע בדיני החזקה, ואז צריך לקרוא אותה עם רבנו תם, או בחזקת הגוף וכו', והסוגיה בנזיר קוראת אותו כהלכה בנגעים, תאווה או טומאה, וזהו זה, אפשר, אפשר ללמוד ככה. ואין בין קשר, כן? אפשר, אפשר לומר, אבל הראשונים לא קראו ככה, אף אחד מהראשונים לא קרא ככה, רבנו תם לשיטתי והראש לשיטתי חיברו את הסוגיות. ואמרו, למה רבי יהושע אומר שטהור? מה הסיבה של רבי יהושע אומר שטהור? ובעיקר, בצדק כאן, גם הראש וגם רבי נתן, גם שמשים משץ, הוטרדו, משלמי חולקים חכמים ברבי יהושע, מה הסיבה למחלוקת? אז אפשר להסביר את דיני החזקות, עשיתי את זה קודם. שחכמים יגידו, חזקה לא תועיל כאן, ורבי יהושע יגיד, אני כן תועיל כמו שרבי יצחק אמר. אפשר להישאר בדיני החזקה, אפשר להגיד. ואז הסוגיה בכתובות תסתגר עם חזקות, והסוגיה בנזיר תהיה סוגיה רק של נגעים. למה זה לא כל כך טוב? כבר שאלתי קודם, כי בכתובות, מה חסר לראשונים? כי בכתובות, הרי רבי יהושע הוא זה שסובר שחזקת הגוף חלשה יותר. אם זה מחלוקת בפני החזקות, הם צריכים להפוך את העמדה ולהגיד שרבי יהושע סובר בעצם שחזקת הגוף חזקה יותר, ורק בגלל חזקת ממון לא. אפשר להגיד, לא כל כך נוח לכם, לא אומר שאי אפשר להגיד את זה. מה אנחנו מציעים עכשיו לאור דברי הגמרות והראשונים? שצריך לחבר את שני העקרונות, כלומר, שרעיון של חזקת הגוף, שהולכים אחרי חזקת הגוף, הוא רעיון שבא לבסס את קדימותה של הטהרה על הטומאה, או של הכשרות על הפסלות, כן, בסוגיות אחרות, כן, חזקת כשרות, כשרות על הפסלות. זה הרעיון, זה יסוד הרעיון. כלומר, לטהרו, לטומאו כעיקרון בתורה, זה הרי לא כתוב על מקרה מסוים, זה עיקרון מסכם, לטהרו, לטומאו, וחזל קראו, פתח הכתוב בטהרה תחילה, ואתה, האדם, הפוסק, תפתח בטהרה תחילה. אתה צריך להניח קודם כל טהור, לא תמן. ואם כך, זה לא עמדה ניטרלית, זה עמדה שמעדיפה טהרה, זה עמדה שמעדיפה כשרות. נכון, לא שרבי יהושע, כמו שברור מסוגיה, לא שרבי יהושע חושב, או מישהו חושב, שגם שיש מצב של טומאה, אנחנו נגיד את זה. אבל הוא יגיד שזה יוצא מן הכלל. בשביל זה צריך את הסוגיה בחולין. זה לימוד צדדי. ועכשיו אני אסביר מה אני חושב קורא בסוגיה בחולין, לפי ההשקפה הזאת. סוגיה בחולין היא באמת צדדית, משום שהיא דורשת תגובה או התמודדות עם המציאות במצב שבו צריך הנהגה, צריך פסיקה, צריך להחליט וכו'. נכון, אנחנו זקוקים לזה. והיא באמת מתאימה מאוד להשקפת האחרונים שחזקה היא הנהגה. כלומר, שהחזקה מאפשרת לנו לתפקד, לפסוק, להורות. זה מה שהיא אומרת. כי זה מקרה של פסיקה, זה לא מקרה רגיל, שבו אנחנו, כן, הפוסק צריך לפסוק, הוא צריך להתמודד, תצא החוץ, תגיד, הכל בסדר. הנהגה, כן? וזה מה שהיא אומרת, ונכון, גם במקרים אחרים, שבהם הטומאה קודמת, אז אנחנו ננהיג ככה את המציאות. אבל ההנחה הרווחת הכללית על המציאות, והיא גם רוב המקרים. זאת אומרת, זה לא רק טענה שפורמלית או תיאורטית, באמת, בדרך כלל, כששאלות נשאלות, הן נשאלות מנקודת המוצא של כשרות או של טהרה. זה המצב בדרך כלל, המצב הרגיל, הנורמטיבי, כן? ומשהו קורה, יש איזה שינוי שקורה. אז נכון, יש מצבים חריגים, לא מיעוט בטל, אבל מצבים חריגים, שבהם נקודת המוצא היא טומאה, יכול להיות. אז אנחנו מנהיגים טומאה, לא שאנחנו חושבים אחרת. אבל הקביעה של החזקה היא שרוב המצבים הם מצבי טהרה וכשרות, ולכן התורה אומרת ללכת אחרי טהרה וכשרות. זה מה שרבי יהושע לומד. וכשרבא מייבא את זה ואומר שרבי יהושע הולך לחזקת הגוף, הוא אומר שלרבי יהושע יש תפיסה בחזקת הגוף שהיא העדפה של טהרה. עכשיו, זה עכשיו כתוך כדי שאני מדבר, אני חושב, שאפשר היה להציע, זה הצעה למחשבה, זה בסוגריים, כן? שאולי באמת התפיסה הזאת של רבי יהושע, שהיא עיקר התפיסה בחזקת הגוף, שיש להעדיף חזקת כשרות וחזקת טהרה, יכולה להסביר למה הוא לא משתמש בחזקת הטהרה שלא כדברי רבא עצמו בגמרא בכתובות. הרי רבא בכתובות אומר שרבי יהושע אומר שלא הולכים אחרי חזקת טהרה רק כשיש חזקת ממון מולה. אבל אתם בטח שאלתם את השאלה, הרי אנחנו רואים במשניות שרבי יהושע... הוא
והוא אומר, עמוד הדלת, שגם כשאין חזקת הממון, לא הולך אחרי חזקת הרע. אז זה לא אחרי חזקת הגוף, כן? אז זה לא מסביר, נכון? זה באמת קשה. ולפי דברנו עכשיו, אני חושב שאפשר להסביר היטב, בדמיוק ממש, כן? כי מה בעצם ההבדל? באמת רבי יהושע אומר, שבת אדם שהוא לא יודע אם הוא נטמע או לא, התורה אומרת, לך אחרי הטהרה, לך אחרי הכשרות, שבא אדם שהוא נקי לגמרי, אחרי הכשרות, כשבא אדם, זה כל המשניות שהסתפך, לא מפני אנו חיים, אלא הרי זו בחזקת, הוא לא בא נקי. ההנחה של הטהרה ושל הכשרות מבוססת על זה, שיש טהרה ויש כשרות, וכך הקדוש ברוך הוא אומר לנו ללכת בעולם, אבל האישה הזאת לא מגיעה מנקודת מוצא של טהרה וכשרות, אלא היא בעולה, אלא הרב מדברת, אלא הרב מדברת, לא מפי אנו חיים, אלא הרי זו בחזקת. שניבלה נתין עוזר, למה? כי אין כאן סיבה יסודית להניח את חזקת הטהרה. כן. חכמים אין מושג של חזקת טהרה? אז לפי דבריי עכשיו, התפיסה של חכמים היא אותה תפיסה שאמרתי בשם רבנו תם, זאת אומרת, גוף המחלוקת הראש ורבנו תם. בקיצור אני אומר. אבל יש לי, בסדר, אני אומר, כאילו זה, על זה זה עומד כאן, נקודה עוד עצמה. עכשיו... גם אני חושבת הראשונות, אבל אני לא מגיע לקיעה. נכון. אז זה מה שרבא אומר, אמרתי אילולי רבא, נכון, רבא תלה את זה בחזקת ממון, שאלתי את השאלה ועניתי שאילולי רבא הייתי אומר, אתה יודע מה רבא? כן, אמרתי אילולי רבא, כאילו בפשטות הדברים כמה אפשר להסביר את רבי יהושע נקי, כן, השיטה מתיישבת היטב דווקא לאור הלימוד מלטהרו או לטמאו, כלומר זה בדיוק מה שהוא אומר, בדרך כלל צריך לטהר, צריך לסמוך את חזקת פשוט, לא כאן. אולי גם תגיד לך שמה בהתחלה. לא, שמה, זה... אפשר לעבוד את החזקה, אפשר לעבוד את החזקה, אבל ירבו... זה שאלה ארוכה. בסוף, אני אמרתי בשיעור, ירבו בחזקה או לא, זה תלוי בדעתי במחלוקת האחרונה, בסוגיה של רבי יוחנן ורבי אלעזר, מאן דמכשיר בה, מכשיר רביתה לא מכשיר רביתה. בסדר, המוראים נחלקו, שדרך הזאת אפשר לעבוד דרך הזאת, אם זה נאמנות או חזקה. ואמרתי בקיצור, אני אומר בקיצור, שבסוף זה שתי סוגיות בש"ס. סוגיה בתזיין, סוגיה של נאמנות, סוגיה בעניין סוגיה של חזקה. אז כאן הלכתי בדרך החזקה, ברור, אתה צודק אפשר ללכת בדרך הנאמנות. כל השיעור הלך בדרך החזקה, זה ברור, כאילו, זה הנחה שלו. הלכתי עם הסוגיה בעניין, הלכתי עם השקפה הזאת. לסיום, אני פשוט... תגיד, נו, תשאר, כן. לפי מה שהסברת ברבי יהושע, בכל זאת לא הבנתי למה ברעון מעוברת, אנחנו לא ניתן לה את החזקה הזאת. מפני ש... למה, מה לא נקי בה כשהיא מעוברת? כשהיא נבלת אדם, מה זאת אומרת? נבלת אדם. זה עדיין מישהו. זה עניין של האשמה, זה... זה עדיין משהו. לא, זה עניין שההנחה שחזקת כשרות או חזקת טהרה מבוססת על זה שאדם לא עשה שום דבר שגורם לנו לפקפק בחזקה שלו. הוא רואה חזקתה בפשטות, כאילו. מה זה? אנחנו לא יודעים, בסדר, צריך אפשר לדבר על מקרים. מה זה? אם יודעים שהיא נעצה. יש מה לדבר. יש מה לדבר. בסדר, צריך ללמוד. צריך ללמוד. כן, בסדר, אפשר ל... מודה רבי יהושע שנעשה, כן. בסדר, אבל יש, בסדר, מה זה, נכון. חזרה להגדה, לא אפשר, נכון? חזרה להגדה. אז אני אנסה ל-10 דקות להסביר מהותה של הגדה. מי למעלה עד למטה, ואיך ההגדה הזאת היא... רבא אומר על עצמו שהוא יחיד בנגעים, יחיד בעולות. מה זה, אם הוא רוצה להגיד, אני הכי חכם, אני הכי בקי, מה הוא אומר? מה טיב המשפטים הללו, כן? למה כולם צריכים את רבא? מה, אין תלמיד חכם במעלה של מעלה, כאילו, או תלמיד חכם אחר? מה קורה שם בסוגיה? אמר טהור ברגע האחרון של חייו, ולפי הפשט בכלל לא אמר טהור על הסוגיה, ובכל זאת זה הכרעה, כאילו, כי הם שאלו אם חיכם הוא יגיד, במקרה הוא אמר, איזו תפילה יצא לו טהור, ומכריעים ככה את ההלכה, ככה זה נראה, כאילו, כל הדבר שם לא מובן. מה הקשר למה שקורה בעולם, מה שקורה בשמיים, כל הדיון שם. אז אנחנו נסביר את זה בהקדם, כשהרמב״ם פוסק תמי מספק, המחלוקת של קדם בארץ, אבל תמי מספק, פסיקה מאוד מאוד מפתיעה, רבים מדברים עליה, כלומר היא מפתיעה מכמה בחינות. אחת, הרמב״ם פוסק נגד רבא שמכריע את הרוב, ונגד קדוש ברוך הוא, זה מסובך, יש לנו קואליציה רצינית, כן, זאת אומרת, לו היה רק אדם שאומר דבר אחד, זה לא בשמיים אי אפשר להגיד, כאילו, זה יברא ביום ההפך מהקדוש ברוך הוא, זה בסדר, זה אנחנו יודעים. אבל כאן, גם בשמיים וגם בארץ יש עוד ההכרעה. רק נראה, פמלה של מעלה, לא הסכימו, זה הולך דווקא, פמלה של מעלה, זה מרד מוגזם. כן, מה, למה לעשות דבר כזה? כן, ברור, למה הוא פוסק את המה? וחוץ מזה הוא מוסיף את המילה מספק. למה להגיד,
תמי מספק, הרי, או תמי, איפה ראינו תמי מספק? נכון, או ודאי או ספק, אז יכול להיות שתמי מספק כי הוא לא יכול היה להכריע. כלומר, אפשר להגיד, יש סוגיה במציאה פי וב, משם יוצא טהור, רבה וקדוש ברוך הוא. יש מחלוק חכמים ורבי יהושע, הולכים כחכמים, תמי, הוא לא ידע איך להכריע, כתב ספק, יכול להיות. עוד פירוש, שהוא יעזור לי להגיע לתכלית דבריי, אני אומר אותו כי אני אוהב אותו, מה שאני אומר, שאני אגיד עכשיו. רעיון יפה, כן, אבל נכון, זה פלפול יפה, כן, אבל זה יעזור לי להגיע להמשך. למה תמי מספק? מה השאלה? ספק, נכון? יש פה ספק, יש דיון לגבי ספק, אז למה תמי מספק? אז צריך לחזור, אולי ככה רמב"ם קרא את הסוגיה, מה הרמב"ם חושב בספק דאורייתא? הרמב"ם חושב שספק דאורייתא לכולם דאורייתא, נכון? זוכרים, כן? זה למד מנפתת. ספק דאורייתא לכולם דאורייתא. אז עכשיו נדבר את הסוגיה לפי זה. הקדוש ברוך הוא אומר שספק דאורייתא לכולם. דאורייתא, הקדוש ברוך הוא זה דאורייתא, כן? אותי זה מה נקדים, נכון? מה פמלה של מעלה? אז אני אקדים עכשיו מה שאגיד בתפח באופן עוד יותר משמעותי. פמלה של מעלה כאן מייצגים כמו בהרבה מאוד אגדות את נקודת המבט של האדם הממשי, האדם כפי שהוא, האדם הקיומי, כאילו האדם שחי בעולם, עם החסרונות שלו, עם החטאים שלו, עם הבעיות שלו, וכו' וכו'. הם מייצגים את זה. למשל, בין שאין לי כוח, אין לי זמן להעריך כוח, יש לי זמן להעריך. תסתכלו במדרש המפורסם, לברוא אדם או לא לברוא אדם. מה פמלה של מעלה אומרים? מלא חטאים. קטטות, שקרן, כן, וכו'. כן, דברים מסוג זה. או וכן כשמשה רבינו, פרשת שבוע, יתרו, משפטים, עולה למרום, משה אמר עליה לשם, והוא רוצה לקבל את התורה, אז מלאכים אומרים, מה להיות אישה ביניהם? מה זה? בשר ודם, מלא חטאים, מלא חסרונות, מלא זה, מייצגים את העמדה הזאת, כי אפשר להגיד מצד האדם. הקדוש ברוך הוא מצד השם. הפמלה של מעלה אומרים, בעולם הזה, הנפש החוטאת היא תמות. זה פמלה של מעלה. מה הקדוש ברוך הוא אומר? אחרת, תשובה. כן, יש במובנים, בהרבה מאוד הקשרים של תפיסת האדם, של הרוח וכו', פמלה של מעלה מציגים את האדם הקונקרטי, אדם הממשי, אדם בעל החסרונות, אדם בעל הספקות וכו'. טוב, עכשיו נחזור לפלפול, אחרי זה לעצם הסוגיה. הפלפול, אני אומר כך, פמלה של מעלה מציגים את העמדה האנושית. ספק דאורייתא מדרבנן לחומרא. נכון, זה מה שפמלה של מעלה אומרים. כלומר, בעולם של בני אדם צריך להחמיר בספקות, צריך להיזהר. למה? כי בעולם של בני אדם אין ודאי. הגמרא בברכות אומרת, אצל בני אדם יש ספק, אבל כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים. הקדוש ברוך הוא כתוב, ויהי בחצי הלילה, לא כחצות. למה? כי משה רבנו לא יכול לדייק. אבל למעלה, אני כספק כמי שמיים, כן? אין ספק, אין אי דיוק, אין משהו כזה. אז אצל הקדוש ברוך הוא, אין דבר כזה ספק לחום, לא יכול להיות. ספק טהור, תכף נגיד את זה מצד הטהרה. אצל בני אדם, אנחנו מסתפקים בספק, אולי חלילה אני קשה. אולי התוצאה תהיה שלי, אנחנו לוקחים את זה בחשבון בכל דרכים וכו'. אז הקדוש ברוך הוא אומר, מצידו, מצד הקדוש ברוך הוא, שם יש רק ודאי, טהור, אין ספק. ספק דאורייתא לכולם. הם אומרים לחומרא, כי הם מתייחסים לספק לממשי, יש ספק. כיוון שיש ספק, צריך להחמיר. וכו'. זאת ההכרעה. הרמב"ם פוסק שטמא, מספק, לפי הביאור הזה, כן? זה פלפול. לא יודע אם הוא נכון, אבל זה צריך לבאר. לדעת הרמב״ם בעצמו, כן? שאצל הקדוש ברוך הוא באמת ספק טהור, ואצל בני אדם ספק טמא, איך הרמב״ם מבין? ספק דאורייתא לחומרא מדרבנן, אבל לכולם מדאורייתא. בסדר, זה יכול להסביר את האגדה. אבל אחרי הפלפול, אחרי מה שהגדרנו, נגיד את מה שנראה לי עומק הדבר, והוא נוגע לא לשאלת הספק, לא רק לשאלת הספק, זה חשוב שאלת הספק, כי המחלוקת היחידה שאנחנו מוצאים בהלכה היא דווקא על ספק. והקדוש ברוך הוא אומר, כשיש ספק, אין ספק, כדברי המפקדים בצה"ל. היינו, לטהרה, המפקדים אומרים שיש ספק, אין ספק לחומרא. הקדוש ברוך הוא אומר, מי שלא בצבא צריך להכיר את זה, כן? יש ספק, אין ספק, תחמיר, נכון? זה הפיקודי, נכון? אבל הקדוש ברוך הוא אומר, יש ספק, אין ספק, לכולם, לטהרה, לכשרות. והפמלה של מעלה אומרים, לא, מה טיב המחלוקת הזאת, מה התפקיד של רב הבא, ולמה רב המומחה וכו'. אני מבין שכל הסוגיה הזאת היא ממשיכה את מה שלמדנו בסוגיה בנזיר, ואת הבנת החזקה כטענה מהותית על המציאות. כלומר, קדוש ברוך הוא אומר לפמלה של מעלה, אני אומר לכם, המציאות ביסודה היא טהורה. במבט האלוקי, כן, במבט של המוחלט, במבט של הרצון, במבט של האידיאל, העולם הוא טהור, העולם הוא כשר. ככה בראתי את העולם.
ככה אני רוצה שהוא יהיה. עכשיו זה נאמר באופן רחב, הוא טהור, הוא בריא, הוא עובד תקין, הוא נורמלי, כן? הוא... ככה הוא. עכשיו יכול להיות שיקרו דברים אחרים. ואז נתייחס אליהם, אנחנו לא עוצמים את העיניים, נגיד להם המציאות. אבל רק שהם ודאים. כשיש ספק, אנחנו חוזרים להנחה הראשונה, שהיא הנחת הרצוי של הבריאה, האידיאל של הבריאה, כלומר הנחה אלוקית. ככה הקדוש ברוך הוא רואה את המציאות. מה אומרים לו פמלה של מעלה? זווית הראייה של המקבל, לשון המהר"ל, כן? של בני האדם, של הנברא. הנברא מסתובב במציאות, וזה רחוק מאוד ממה שהוא פוגש. הוא פוגש מציאות מעורבבת, מבולבלת ומסופקת, והוא לא יודע להחליט אם יותר טהורה או טמאה, יותר טמאה או טהורה, יותר כשרה או פסולה, הוא נמצא במצב של ספק. אז הוא לא יכול לחשוב כך, הוא לא יכול להניח כך, ולכן מה הוא עושה? הוא מחמיר כדי לא להיכשל. להחמיר כדי לא להיכשל זה אנושי מאוד, זאת עמדה אנושית מאוד. אנחנו מבינים את החולשות שלנו. אנחנו מבינים שאנחנו לא יודעים, לא שאנחנו יכולים לטעות, אנחנו, אין לנו מבט אלוקי, זה לא מבט שלנו, ולכן אנחנו מחמירים, לכן במה לשמה לא אומרים, תאמן, הספק, הספק ותאמן. אז צריך לשאול, למה צריך לשאול בן אדם? כי הוויכוח הוא, מהו הבן אדם באמת? זה שאני רואה, אומר הקדוש ברוך הוא, או זה שאתם רואים? מי הוא האדם באמת? האדם כפי שהוא, הוא האדם המצוי, האדם המסופק, האדם שקלוע בטוב לרע, אתה נתומה, וכולי וכולי, יש אתם מתארים, כמו שתמיד אתם מתארים, ולכן אמרתי מי לא לברוא אותו גם. כאילו זוכרים, אני כאילו אומר את זה, ולכן אתם לא רוצים לתת את התורה, כן, וכולי, ככה אתם מתארים אותו. הוא האדם כמו שאני מאמין שהוא יכול להיות, כמו שהוא צריך להיות, כמו שאני בראתי אותו, כמו שאני רוצה שהוא יהיה וכולי, ולכן אני קובע שגם ההלכה תביא את העמדה הזאת. שואל הקדוש ברוך הוא, מי נשאל? נשאל את רבא, כי הוא אדם. וגם, כי הוא התורה, נכון, הוא יוחי קלה, נכון, הוא זה שמצליח איכשהו ליצור מציאות אחרת. במציאות יש מיסים, יש מלכות, יש פוליטיקה וכו'. אבל רבא יוצר איזה מציאות בתוך המציאות שבה התורה קובעת. כלומר, המבט האלוקי קובע, ולא המציאות קובעת, נכון? והמלכות רודפת אחריו, זה לא יכול להיות בעולם, העולם צריך לשלם מיסים. המדינה צריכה לעבוד, נכון? אי אפשר לצאת לחודשיים חופש במשך השנה. אני מסביר את הקשרים בין החלקים בהגדה. אז רבא הולך לשדה, הוא לא יכול ירק עליו, ואז שולחים מישהו להביא אותו למעלה, זה עדין מאוד הנקודה של להביא אותו למעלה, כי להביא אותו למעלה זה לא רק כאילו צריך להרוג אותו כדי שהוא ייתן תשובה, אלא בתוך הקריאה שלי את האגדה זה השאלה לאיזה עולם הוא באמת שייך, הוא שייך לעולם הזה, הוא שייך לעולם הבא. אפשר להיות אדם כך, כן, במציאות יכול להיות אדם כזה, גם במובן שהוא לא מתייחס לפוליטיקה, למדינה, לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, התורה קובעת סדר היום, או וגם במובן השני של מה היחס שלו לספקות, לחושות של האדם, לזה שהעולם הוא לא מושלם, לגמרי לא מושלם וכולי, איך הוא מתייחס לזה? רבא קורא את המציאות, אני קורא את המציאות דרך התורה, כלומר דרך המבט של הקדוש ברוך הוא, דרך האידיאל של המציאות. אז הוא הולך לשדה ואני צריך להביא אותו. עכשיו, נו, אז מה יקרה כאן? עכשיו כאן אני חושב שהסיום של האגדה הוא מדויק מאוד מאוד מאוד, מה ששאלתי קודם מתברר מאוד מאוד יפה. רבא ייתן את התשובה לא רגע לפני שהוא ימות ולא רגע אחרי שהוא ימות, אלא ברגע שהוא מת. נכון, כי זה רגע המעבר. אם הייתי חוקר ספרות, הייתי אומר הרגע הלימינלי, אבל לא חוקר ספרות, אני לא אגיד את זה. אבל ככה חוקר ספרות אומרים, כאילו רגע גבול, כן? בין החיים למעלה, זה באמת רגע גבולי. כי אם הוא עולה למעלה, בסדר, סגרנו את הסיפור, מלמעלה אפשר לראות את הכל מושלם, אין שום בעיה. השאלה אם אפשר מלמטה לראות את הכל מושלם. נכון, הוא צריך להוציא את המילה טהור, כאילו ברגע האחרון של החיים שלו, ולא תשובה ישירה על השאלה, כי הוא לא למד מסכת נגעים באותה שעה. אלא טהור, אלה המילים האחרונות של חייו. כמו רב אליעזר, בהגדה המפורסמת, שבאים תלמידים רב אליעזר שמוחרם המון המון שנים, אחרי המריבה בתנורו של התנאי, שרב אליעזר אמר טהור, והם תימו במריבה הזאת. והמילים האחרונות שהוא אומר טהור, יצא נשמתו בטהר, זה שני סיפורים מקבילים בסצנת הסיום, לא בכל השעה, כן? המילים האלה טהור, המילים שמסכמות את החיים, כלומר מסכמות את המבט על האנושי, על האדם. והן מתאימות לקריאה של חז"ל את הפסוק, כי גם זה פסוק מסכם, הוא לא אומר משהו ספציפי, לטהרו, לטמו, לטהרו, פתח כתוב בטהרת תחילה. למה פתח כתוב בטהרת תחילה? כמו שפתח פרק א' תחילה, ולא בפרק ב'. ככה העולם נפתח, זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, קודם כל שאדם שלם, לא חוטא, לא טמא, לא נופל, בלי יצר וכו', אחר כך יש כבר עדיין יצר, אבל קודם כל טהרה. ההכרעה בספקות משקפת את ברירת המחדל, את העולם כפי שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יהיה, לא את האדם הממשי. וכאן נוצרת קואליציה מרשימה, כן, מפתיעה, בין רבא, שהוא יחיד בנגעים ועלות, לא כי הוא יותר בקיא, כי הוא מבין את הפרינציפ, כי הוא מסתכל נכון על העולם הזה, כן, כי הוא מסתכל מהבד שהקדוש ברוך הוא רוצה שלא מסתכל על העולם הזה. זו מומחיות, כאילו,
מה העיקרון היסוד שלו, כאילו, כן, הסיפור הגדול של העולם הזה. ברור שיש טעויות בעולם, שיש כשלים בעולם וכו', אנחנו לא עוצמים את העיניים. אבל מה הנחת היסוד שלנו, כשאנחנו מסתכלים על העולם? הנחה היא טהור, הנחה היא בריא, הנחה היא טוב, האר אלוהים את כל השאר עשה בני טוב מאוד, אז זה בריא, עד שאני לא יודע אחרת. ולכן ספק משקף את העמדה היסודית, דווקא ספק משקף. ולכן הוויכוח הוא דווקא לספק. כי ברור לנו שלפעמים העולם הוא לא כזה. אבל אנחנו רוצים לדעת מהו בעיקר, מהו קודם כל, מהו בראשית, פתח הכתוב בתארת תחילה. ולכן רבה, שהוא אדם, בוחר דווקא בין קודם המבט של הקדוש ברוך הוא, הוא בוחר להסתכל על העולם לא כפי שהוא, לא עם כל החששות, הספקות, והטעויות, והמחלות, וכו' וכו' שישנם אי אפשר להתכחש, אלא בוחר להסתכל עליו כמו שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליו. זה החיים שלו וזה המוות שלו. והאגדה הזאת משקפת בדיוק, אני מבין, את עמדת רבי יהושע, כן? זה כמו שהיא מופיעה בסוגיה בנזיר, על תארו לתמור, בדיוק כמו שהוא נקרא. ולכן המילים טהור טהור הם סיכום תמציתי של עמדת היסוד של הקדוש ברוך הוא כלפי העולם, והם אלה שלנו ברכה וספקות, והם נקודת מבט משמעותית מאוד על העולם של החזקות, של חזקת הגוף, שהוא עולם שפותח בתארה, שמניח שהעולם עובד נכון, שהוא תקין, שהוא בריא, שהוא נורמלי, ואחר כך יכול לקרות כל מיני דברים, אבל משם זה מתחיל. ויכול להיות שמחלוקת הראשונים רבנו טעם הראש, כמו שאמרתי לרב הראל קודם, היא בעצמה מחלוקת רבי יהושע וחכמים, אפשר לבאר אותה ככה, כי יש גם דרכים אחרות.